מערות קבורה, מערות קבורה מימי הבית השני שנמצאות לנו כאן. היום אין בהם קברים, היום יש בהם משהו קצת אחר. זו משפחה, אתם יודעים, פעם הקברות היו קברי משפחה, כולם היו ביחד באותה מערה. זו משפחה של חיים, של דורבנים. יש פה אוכלוסייה של דורבנים. דורבנים? דורבנים, שחיה כאן במערות הקבורה מימי הבית השני. אבל הדבר אולי המעניין יותר, שהדורבנים כאן, מישהו ראה פעם דורבן? באיזה צבע הוא? שחור לבן, נכון? אז הדורבנים כאן הם רק לבנים. מה? לבקנים? דורבנים לבקנים. אפשר לראות אותם? הם יוצאים בלילה או מסתובבים או דברים כאלה. מה זה? מה? איזה גודל? דורבן זה משהו בערך בכזה גודל. זה חיה גדולה. וכשהחוקרים מנסים להבין למה יש כאן דורבנים לבנים, הם מציעים, שוב על פי עקרון הברירה הטבעית, שבעיר יש יתרון לדורבן להיות לבן. אם סתם ככה לבעלי חיים יש יתרון שיהיה להם הסוואה, נכון? ולכן השחור לבן הזה בלילה שהם פעילים, זה מתעמם, זה נבלע בשטח מסביב עם קצת ענפים ודברים, הכל נראה שחור לבן פסים כאלה. בעיר יש לך דווקא אינטרס להיות לבן בולט. למה? למה בעיר עדיף לך להיות בולט בניגוד למה שקורה בטבע? ישמרו עליך. ישמרו עליך, כי מה הסכנה הכי גדולה לדורבן בעיר? שידרסו אותו, נכון, ולכן אם הוא יהיה לבן, אז יש לו סיכוי הרבה יותר טוב לשרוד יותר. בגלל שבחושך הם רואים לבן, צבעים הם מבינים. נכון, בדיוק, כמו שאנחנו, כשאנחנו יוצאים לרכב על אופניים או להליכה בלילה, מה אנחנו עושים? מבליטים את עצמנו, שמים אפוד זוהר, פנס, בגדים בהירים. אז ככה גם, מה זה? מעברר, כן, אז ככה גם ה... אז ככה גם הדורבנים כאן, יש להם דווקא יתרון בעיר להיות לבנים, שזה מנוגד כאילו איך שמתאים להם להיות סתם ככה בטבע. זו עוד מחשבה על טבע בתוך העיר, שהוא מתחיל להתנהג בצורה קצת שונה. אבל זה הסבר שלנו, מה אומרים הזואולוגים? זה הסבר של הזואולוגים. אוקיי. כן, כן. אני אומר, הם יכולים להסתכלים על זה, והם אומרים, למה היתרון? כלומר, צריך איזשהו יתרון אבולוציוני כלשהו מבחינת הברירה הטבעית, שדווקא אוכלוסיית הלבקנים תתפתח ולא האוכלוסייה האחרת. בסדר, אנחנו ממשיכים את דרכנו לאורך גן סאקר. אני לא מתעכב על גן סאקר. תכירו, מקום נהדר. מדשאות, מתקנים, כל מה שרק אפשר לרצות. אנחנו עוד מעט יהיה לנו מעבר ואנחנו נחצה ונטפס לכיוון רחביה. אנחנו עד שביל ירושלים, כמו שכבר אמרנו, גם פה אנחנו נפגוש אותו מדי פעם לאורך הדרך, את הסימון. שרן, הסיבה לדורבנים הרבה יותר פשוטה. דורבן שהוא לא לבן לא יכול לבוא בירושלים. מה זה? דורבן שהוא לא לבן, הוא לא יכול לבוא בירושלים. למה? או ראש אלולה ראשונה. איזה אושר מהעוד חומה. זה מנזר המצבן, ישבנו בדיוק בצד השני, עכשיו זה מתחבר לנו, מצוין. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה, מישהו פה ראה את הסרט הערת שוליים? כן. ונכון שם בספר יש את פרופסור שקולניק, בסדר? שכל בוקר עושה את מסלול ההליכה הקבוע שלו מאיפה לאיפה, מביתו שברחביה שנמצאת כאן מעלינו, שכונת הפרופסורים שעוד רגע ניכנס אליה, אל הספרייה הלאומית והאוניברסיטה שבגבעת רם. בסדר? זה המסלול, מסלול הפרופסורים הקבוע שעושים פה את צעידת הבוקר שלהם.
הגיעו לכאן בשמונה בבוקר, היום זה אומנם על קורקינטים, אבל אז זה היה ברגל. דרך המסלול הזה שהולך ממש מכאן, המסלול הזה שהונצח בסרט, המסלול הזה שגם הזכרתם קודם לכן, הראה פרופסור מנחם שטרן, נרצח כאן במעלה השביל, יש פה את האנדרטה לזכרו, כשמחבל עמד כאן ו... נצח אותו באותה הליכת בוקר שלו. ראינו את זה כשהלכנו, ראינו את השלג שהלכנו. שלג שהלכנו, נכון, נמצא על ידי מורה כיתה א' לטבע, יצא עם התלמידים לכיתה ומצאו אותו בבוקר, בשיעור בבוקר. אז אני אומר, אז זה המסלול הזה, בסדר, שאליו אנחנו נכנסים, אני מזכיר אותו כדי לחבר אותנו לדרך שאנחנו עושים אותה עכשיו. הדרך מגבעת רם, שהזכרנו שהיא ראשי תיבות, רחביה מורחבת, שכונה שלא קמה, שקמה על בסיסה האוניברסיטה, קריית הלאום, כל הדברים שנמצאים מאחורינו, לכיוון רחביה ההיסטורית שלתוכה אנחנו נכנסים. שאלו אותי רק בדרך, אלה הם המגדלים של וולפסון שבעצם חוצצים בינינו לבין שכונות של שערי חסד, נחלאות, כל השכונות שמתחילות לצאת מחומות ירושלים, סוף ימי השלטון העות'מאני, תחילת השלטון הבריטי, שכונות שנמצאות כאן מאחורינו. אנחנו אבל נכנסים לרחביה, פוצעים את הכביש מתחת ומתחילים לעלות לכיוון רחביה. אנחנו מגדלים מגורים הראשונים שקודם שלנו. כן. ישראל מימיני, רואים את הכנסת על קריית ה... כל האזור של קריית הלאום, שבעצם מה שמרכיב אותו זה בעצם שלושת הרשויות שלנו, הרשות המחוקקת, הכנסת, כל המבנים שמשמאל, זוהי הרשות המבצעת, משרדי הממשלה. רובם, לא כולם. יש משרדי ממשלה שנמצאים במזרח העיר, ויש גם כאלה שעוד נמצאים בתל אביב. על פי חוק הם צריכים להיות כאן, אולי מתישהו הרשות המבצעת גם תקשיב לרשות המחוקקת. ומאחורי זה, הרשות השופטת, בית משפט עליון, ויש כאלה שאוהבים לומר שהדבר האחרון והכי חשוב זה... אתם רואים שם את ה... כמו איגלו לבן כזה? כן. זה הסינמה סיטי, בסוף כולם חיים בסרט. אז... בסדר, זה... קריית הלאום, שלושת הרשויות שנמצאים שם. לא נכנס לדגם העיצובי שמדבר על הפרדת הרשויות, עם גן הורדים באמצע, כמקום לעם לבוא ולהפגין אל מול הרשויות. זה לא כמו עקרונות השלטון הדמוקרטי. בדרום יש לנו מבט לכיוון הרכס של הר גילו, זה כל האזור המיוער שאנחנו רואים מדרום, בעצם מחוץ לירושלים כבר, וכאשר כל הנחלים שאנחנו רואים אליהם, נחל רפאים ויובליו שנשפכים מזרחה, זכרו את השם רפאים עוד נגיע אליו, ועכשיו יש לי משימה קטנה, שומעים? מבקש מהילדים. לבדוק על שם מי הרחובות ברחביה. כבר יש לנו כאן שני רחובות נמצאים לידינו, אפשר להסתכל על השלטים, לראות את שמות הרחובות. המשימה שלכם היא לנסות להבין אם יש קשר בין כל השמות של הרחובות האלה, מי הם היו, מה הם עשו. אנחנו עכשיו הולכים קצת בין הרחובות עד שנעצור במקום מסודר. פה יש, ואנחנו נמצאים על עוד רחוב, מעט נתקדם קצת, תראה על שם מי הרחוב הזה. בסדר? לנסות לראות, לנסות לחפש את הקשר בין כל שמות הרחובות. אפשר לעזר גם בסבא, גם בסבתא וגם בגוגל. הכל בסדר. מבחינת חוקי המשחק, בואו נתקדם. רצית רק להגיד משהו? הוא קישט את חצר ביתו. תעשו גם הצצה בפנים, לראות את האוניות, את מה שנותן לו את ההשראה. של מי אמרת את זה? מה השם? ברוך יצחקי. ברוך יצחקי. לראות את ההשראה שלו מהסירות שאיתם הוא עבד, שאנחנו רואים אותם מסביב. אז זה טוב. העבדים יושבים למטה, ו... אתה חלקת שמה בעד. שלחתי לכם, שזה 40 תמונות שם. בסדר. אני מסלם את הכל, מה שאתה עושה עם זה אחר כך. פשוט, לפעמים... להיכנס לארכיון. לא, אני... סליחה, אני מצלמת, שולחת לכם תמונות ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. תודה, אני מודה לך.
מלי, את מצלמת? ברור. אז אני לא מצלמת. פעם שעברה שלחתי להם 40 תמונות. את צריכה לצלם את זה, את זה. איך את צילמת? וואי, צילמת? לא, צילמתי. יפה, יפה. אלה אפשר לאכול אותם, נכון? אלה קשרים. לא יודע. כן. זה לא פסיונים? אני חושבת שאלה אפשר לאכול אותם. בבו, הוא עשה פרומנות. הנה סלב. אז הנה, שאלת שאלה, אלה הסלב. אה, יש גם פה בית? וואי, שיט, כל הכבוד. משהו, משהו. שיית מפרסים. אבל כזו לא הפלחת, נכון? כזו לא הפלחת. כזו לא הפלחת. לא, לא, עלוניות גדולות. הייתה? מי? שמה, את רונייה השנייה? הוא עוד מייצר אבא באדם. שיהיה בריא. תודה שאתה משתף באמת. כולם על שם אנשים, נכון? מתקופה שקוראים לה תור הזהב בספרד. כמו שאמרתם, זה אנשים שווים זהב, לכן קוראים לתקופה הזו תור הזהב. תקופה מאוד נוצצת של יהדות ספרד. עכשיו חלקם עברו מספרד למרוקו, כמו עריף, רחוב אלפסי שאנחנו נמצאים. חלקם לא בדיוק היו בספרד, כמו רב סעדיה גאון, שהיה, אתה יודע איפה הוא גר? מרוקו. רב סעדיה גאון לא גר במרוקו? אשכנז. לא. איראן. מצרים. הוא נולד במצרים, אבל עבר לעיראק. הוא עבר ממצרים לעיראק. יש לנו פה כמה חריגות קטנות, אבל בסך הכל זו התקופה שאנחנו מדברים עליה. חכמים לפני כ-1,000 שנה, והרחובות הראשיים שאתם בוודאי מכירים אותם, רמב"ן, בן מימון. מי זה בן מימון? רמב"ן בן נחמן, הרמב"ם, נכון? רבי משה בן מימון, שמואל הנגיד, ועוד רבים ואחרים, רחוב רדק שעוד רגע נשפך אליו. אלה הם השמות שמאתרים לנו כאן את הרחובות שבהם אנחנו נמצאים. אתם מבינים שזו בעצם החלטה שמתקבלת כשבונים את השכונה. אז בוא, מה שאני רוצה רגע זה לספר על תולדותיה של השכונה שבתוכה אנחנו נמצאים. אבל רגע לפני, מה זה הדבר הזה? מישהו גר פה? קבר. קברות, כי פעם היו עושים חורים בקירות ומכניסים... מעולה זו מערת קבורה. עכשיו זה לא סתם מערת קבורה, זה לא סתם חור בקיר, יש פה הרבה מעבר. מה אתם אומרים להגיד על הקבר הזה שהוא מאוד מה? עתיק. מאוד עתיק, וגם מאוד מורחב, גדול, מפואר, נכון? זה לא איזה קבר של מישהו. זה לא קבר של מישהו פשוט. אם אתה יכול לעבור בין הסורגים, אתה יכול, אבל נראה לי זה... נראה לי זה קצת קטן לך. לא נכון, זה לא קטן. זה לא נכון לעבור. אחד, משה, לא, אחד. אני לא. זה לא מסתכל בית 6-6-9. לא? יאללה.
בסדר, אז אני רגע ממשיך. אומרים שיש פה קבר הרבה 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 יותר גדול. כשמגיעים לכאן, כשמתחילים למנות את רחביה, ומגיעים לכאן הארכיאולוגים, ומתחילים לחפור את הקבר הזה, הם גם מוצאים את שמו של בעל הקבר. שמו של בעל הקבר היה... יסון. עכשיו, יסון זה שם... יהודי יווני שאנחנו מכירים הרבה כאלה. זה תקופה כבר שיש לנו יותר הלניזציה, תקופה של קבלה של תרבות יוון בארץ. אנחנו מכירים מישהו בשם יסון ככהן גדול מתייוון שלפני מרד החשמונאים. זה לא בהכרח הוא, וזה לא בהכרח מישהו אחר. כלומר, אנחנו לא יודעים זה מישהו שקראו לו יסון, אבל אנחנו כן יודעים במה הוא עבד. במה יסון עבד? כשחופרים את הקבר שלו, חוץ מהשם, יש גם ציור שמוצאים פה בתוך הקבר. ציור שמספר במה הוא עבד, ומה שרואים שם זה, מה שחרוט פה על הקבר, אלה הם ספינות גדולות. כלומר, במה הוא עבד? הוא היה ימאי. הוא היה ימאי, הוא היה כמו ברוך שפגשנו אותו. ציי סוחר, מסביר קצת מאיפה היה לו גם כסף. בסדר? לבנות את הדבר הענק הזה שיש כאן, אבל מעבר לזה שהיה כאן יסון איש עשיר שפעם היה גר בירושלים ונקבר כאן, זה שיש פה קבר זה מספר לנו עוד סיפור. מה אתם אומרים? אנחנו נמצאים עכשיו באמצע השכונות של ירושלים. זה מקום לבנות בו קברים? לא. איפה בונים קברים? בחוץ לעיר. אז למה בנו את הקבר באמצע העיר? כי אז זה היה מחוץ לעיר. מעולה. אתם מבינים מה קרה? אנחנו הנה סרמז לכך שאיפה היינו נמצאים. אם הייתי חוזר אחורה לפני 2000 שנה, איפה ירושלים הייתה? באזור של העיר העתיקה. ופה איפה היינו עכשיו? מחוץ לעיר. אנחנו מחוץ לעיר. העיר תגיע לכאן. העיר תגיע לכאן בשלב הרבה יותר מאוחר, לפני כ-100 שנה בדיוק. העיר לא הייתה כאן. לפני כ-100 שנה המקום הזה היה אדמות ג'נג'ירה, אדמות של הכנסייה האורתודוקסית יוונית שהייתה כאן באזור. היה לה המון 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 קרקע, ומי שתמך בה היו הכנסיות האורתודוקסיות המזרחיות. שינויים גיאופוליטיים גדולים עם קריסתם שקשורים אל הסדר העולמי של המדינות בעולם. נדבר על דפילתה של רוסיה. רוסיה הייתה מדינה נוצרית, ורוסיה הופכת להיות מדינה חילונית. היא מפסיקה לתמוך בכנסיות, מה שאנחנו קוראים המהפכה, המהפכה הבולשביקית, המהפכה האדומה, והכנסיות נכנסות לבעיה כלכלית. מה הם עושות כשיש להם בעיה כלכלית? מוכרים. מוכרים את הקרקע שלהם. מסך הברזל? זה עוד מה ש... לא נפילת. בלפני המסך. זה נפילת שלטון הצאר. מכיר את הצאר של רוסיה? כן. שהיה נוצרי, בעצם ההחלפה שלו בקומוניסטים. אז אין לנו פה קרקעות יותר, אז... כנסיות מנסות להיפטר מהקרקעות באזור כדי להשיג את הכסף. הם מוכרים את הקרקעות, וקרקע שעליה נבנית שכונת רחביה נבנה. כבר מההתחלה המגרשים שמוכרים כאן, חברת הכשרת היישוב קונה את הקרקע, המגרשים שמוכרים ברחביה, מגרשים מאוד יקרים, מוכרים אותם במחירים מאוד גבוהים. מי מסוגל לקנות בכאלה מחירים? עשירים. עשירים, מצוין. איזה סוגי עשירים יש לנו בארץ? מיליונרים. או כל הנדלניסטים של תל אביב, כל האחים שלוש ומי שאתם מכירים, שהקבלנים הגדולים שבונים את תל אביב, מגיעים ובונים כאן. הספרדים בעצם המבוססים שנמצאים כאן משכבר הימים, או כל האשכנזים החדשים נקרא להם. ארתור רופין ומנחם מוסישקין, כל אלה שמנהלים את בנק הפאק, חברה, המשרד הארץ ישראלי. אלה הם בעצם האנשים שמגיעים לכאן ומצליחים להתחיל לקנות את הקרקעות ברחביה כדי לבנות את הבתים שלהם. ורחביה מתחילה להתעצב כשכונה, איך אומרים? יוקרתית במידת מה. יש כמובן אדריכל שמתכנן את השכונה,
קאופמן, ריכרד קאופמן, שמתכנן את השכונה ביחד עם שכונות הגנים האחרות של ירושלים. פגשנו אותו בבית הכרם, אותו דבר קריית משה, תלפיות, קריית שמואל, שכונות רבות של ירושלים שמתכנות כשכונות גנים, רחובות קטנים וצפופים עם שדרה מרכזית באמצע. על שמו של מי תהיה השדרה המרכזית? אולי אחד מהבולטים במשוררי ספרד, מי המשורר הבולט של יהדות ספרד? רבי יהודה הלוי. על שמו תהיה השדרה המרכזית, השדרה הירוקה. בוחרים גם כן את תור הזהב של יהודי ספרד שיהיה את השמות לאנשי השכונה, והשכונה הזאת ממצבת את המקום שאמרנו כחברה, כשכונה של החברה הגבוהה. אדריכל נוסף שמגיע פה לגור ברחוב וקונה את התחנה שיש לנו במעלה הרחוב, תחנת קמח, תחנת רוח, כבר לא משמשת כתחנת רוח, יש כבר מכונות קיטור. תחנות הקמח שעובדות על רוח עוזבות את העולם, אנחנו נבין בהמשך למה הן כבר לא משמשות תחנות של משכנות שעננים ואחרים, מי גורם לזה. אבל אדריכל נוסף שמגיע לכאן קונה את אותה תחנה, ומעצב אותה והופך להיות מוקד עלייה לרגל גם לאנשים שרוצים תכנונים של המקומות. לדוגמה הנשיא לעתיד חיים ויצמן יבוא אליו שיתכנן את ביתו שנמצא ברחובות, שוקן יגיע אליו שיתכנן את ביתו בית שוקן, ועוד פרויקטים רבים ואחרים. אריך מנדלסון בעצם מתכנן כאן בירושלים. הסיבה שמנדלסון מגיע לכאן היא שוב פעם בגלל שינויים גדולים, בגלל שהנאצים עולים לשלטון בגרמניה. עד אז הוא יהודי גרמני משכבר הימים. אחרי שמתחילה מלחמת העולם השנייה והגרמנים מתחילים לפלוש לאפריקה ולשטוף לכיוון ארץ ישראל צבאותיו של רומל, אריך מנדלסון עוזב את ארץ ישראל ועוזב לארצות הברית. וביומנים אשתו כותבת שהם לא עזבו את גרמניה כדי שהנאצים יתפסו אותם בארץ ישראל. שוב, אני אומר, זה מספר לנו קצת על אקלים של השכונה פה, יהודים, גרמנים, אנשי העולם הגדול שנמצאים כאן, מסתובבים כאן. זו יופיה של שכונת רחביה. נתן אלתרמן כותב שיר ארוך על רחביה, אני לא אקרא לכם אותו עכשיו, ששם הוא מתאר את המפגשים בתחנה, איך כל הקצינים והבריטים והנציב העליון ואנשי היישוב מגיעים אל התחנה של מנדלסון, ושם הם יושבים איתו ביחד. ותוך כדי התיאורים הוא תובע את אחד הביטויים שיאפיינו את שכונת רחביה לימים, איך בבית הזה יש בתים ובבית הזה ככה ובבית הזה ככה, ודוקטור מול דוקטור גר. זאת השכונה הזאת, שכונה של אקדמאים, אנשים גויים שנמצאת לנו פה ביחד. זה מבט אחד על השכונה. אני רוצה לקרוא לכם משהו שכותב לוחם, באמת אני לא יודע מי כותב את זה, כי זה נכתב ללא שם, כי זה נכתב בעיתון שלא היה אפשר לכתוב את שמות הכותבים. העיתון הוא עיתון מחתרתי של ארגון הלכי. מישהו יודע איך קוראים לעיתון המחתרתי של הלכי? המעס. מעשים! ארגון הלכי, ושם בעילום שם כמובן, נכתב הכתבה הבאה. ההשערה של החוקרים לפי הדעות, לפי צורת הכתיבה, שמי שכותב את הדברים הוא לא פחות ולא יותר ישראל אלדן. והוא כותב את הדברים הבאים, אני מקריא לכם את דבריו. מה זה? יש גם עוד שיר שלא יודעים מי המציא אותו. ש? עוד שיר שלא יודעים מי המציא אותו. לאיזה שאתה מתכוון? אז לא בטוח שכולם מכירים זה, אם אתם מכירים את, נגיד, זה שעשו על חווארה. שלא יודעים מי הם המציא את השיר הזה חוץ משני אנשים. טוב, אז כן, יש דברים כאלה מחתרתיים שלא יודעים אותם. אני אומר, זה האקלים של שכונת רחביה שלתוכו אנחנו נכנסים. תחת הכותרת אין מקלט ברחביה כותב אולי ישראל אלדד את הדברים הבאים. כל לוחם, כל עברי במחתרת ידע זאת יפה. אם נסוג אתה מהקרב, אם מתחמק אתה ממשוריינים הרודפים אותך, ואף אם פצוע אתה וזב דם אתה, ברח לאן שתברח. ברח לשכונות פחים דלות,
ברח לבית ישראל המרופשה, ברח לעיר העתיקה, ברח לשכונת ערבים, ברח למאורת תנים במדבר, אך אל תברח לשכונת רחביה בירושלים. זו המאובנת והמצוחצחת, המשועננת והמשומנת, שם שוכנים כבוד המוסדות. מה זה המוסדות? מוסדות הבריטים. המוסדות הלאומיים, הסוכנות, הקרן הקיימת, כל הדברים נמצאים לא רחוק מאיתנו, במה שיהיה המדינה שבדרך. שם שוכנים כבוד המוסדות, ושם יבואו להם הברקרים, כן, זה כינוי לגנרל ברקר, שם מפקד הצבא בארץ, הבריטים, את בית שוקן למושב. בין מושב הנהלת הסוכנות ומושב המפקד הצבאי הבריטי, רופצים להם פקידים למיניהם, והשחקנים הקטנים בשלווה וברחבות, בתשובה ובנחת, קוראי הארץ והפלסטיין פוסט, שותי מי הבדולח מתמול שלטון, חוקרים את ימי הביניים, משחקים הרבה מאוד ברידג', אוהבים קונצרטים קלאסיים, אוהבים ספרות מסוגננת של עגנון, עם קצת הגמומיות שאינה מרגיזה, הכל מתון מתון, חלקלק ומעוגל כישורון. מה זה ישורון? בית הכנסת של רחביה שבנוי בצורה עגולה, הכל חלקלק ומעוגל כישורון, מזוקק מכל פרולטוריות אמיתית, טה-טה-טה-טה, מאחורי גדרות ירק גבוהות. אמנם, אי שם בסביבה גדרות תיל דוקרות, אך כל זה לא רחוק. הנה לא תגיע זעקת מוקי מגבעת שאולי, לא תגיע נחרת גוסס נרצח מיריות מקריות. זוהי שכונת רחביה. דירות עם כל הנוחיות, ציונות עם כל הנוחיות, מאבק עם כל הנוחיות. לרחביה לא תבוא הרעה, כך האמינו האווילים. ברחביה לא יהיו גדרות תל, טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואין כל חדש. כך ממש האמינו אבותיהם של אלה בברלין ובווינה, כי כך כל הצרות באות מהאוסטיודן, הפראים מיהודי הקפוטות השחורות מפולין ומגליציה. ואני ממשיך וממשיך, אני קורא רגע משפט אחרון. האבות בברלין ובווינה רדפו את יהודי המזרח, המביאישים את ריח היהדות במהפכנותם, והבנים שוכני רחביה שונאים ורודפים את יהודי הטרור המביאישים את ריח הציונות עם כל הנחיות בעיני דיירי בית שוקן. הוא ממשיך לפרט עוד ועוד ועוד את הדברים. אנחנו יכולים לראות שוב פעם את איך השכונה הזאת, כן, מקבלת את הצביון שלה. בחברה הגבוהה, חברי ברית שלום, שנסות לשבת עם הערבים, עם הבריטים, כמעין שכונה גבוהה שמעצבת את התרבות, את הספרות הגבוהה של ישראל. כשיצאנו מהבית של אפודי, לא יודע אם שמתם לב, היה שלט על הקיר שמספר מי גר בבית ממול, מישהו ראה את השלט מי גר שם? לאה גולדברג, כן, גרה פה. שוב, הספרות הגבוהה, הדברים, המחקר, נשכח, מה זה? אני נשכח שרבים מחברי הלכי הם יהיו ספרדים. אמירה הרבה יותר חזקה. בואו נגיד עוד דבר, ישראל ללדד עצמו, כפרופסור, גר פה ברחוב הברבנל. לרדת למטה, לרדת למטה. גר פה ברחוב הברבנל, לא רחוק מכאן, אבל כן, האמירה הזאת על האשכנזים שנמצאים, היו פה, אני אומר, שכונת רחביה צריך להבין, היא לא אשכנזית. יש פה גם את הקבלנים היהודים, ספרדים של שכבר הימים שנמצאים כאן, אבל אלה היהודים שחיו פה עם הערבים כבר משנים, והם מבחינתם עובדים איתם יד ביד, והם מנסים על בסיס הבית המזרחי לעשות, לייצר את הקשרים עם הערבים ביחד. אז ככה רחביה בעצם בונה את עצמה כשכונת גנים גבוהה של החברה הגבוהה בירושלים, עם, כמו שראינו, עם התיאור האלתרמני של דוקטור מול דוקטור גר, והתיאור, אם נרצה, של המס, של הלחי מצד שני, שאין מקלט ללוחם האצל ברחביה, עם כל המסתמה לבית שוקן וקורי הארץ. אבא! חבר'ה, סבים וסבתות, תשגיחו על הנכדים, בסדר? מאוד לא מפרגן, מאוד ביקורתי. נכון, קראנו פה את הצדדים השונים. צד אחד של לוחמי לחי שרואים את אלה שהולכים יד ביד עם הבריטים, היינו אומרים היום שמאלנים, בסדר? שכונת רחביה. ואת הצד שרואה פה את התרבות הגבוהה, את השירה, את הפיתוח, את המוסדות. אלה הם הכוחות שעד היום פועלים בארץ מצדדים שונים. אז שכונת רחביה היא מעוז של אחד הכוחות האלה בצורה חזקה. הדברים נכונים גם היו. מה זה? דברים נכונים. אני רק אגיד, הזכרנו אנשים שגרים כאן, אז בקצרה, הזכרנו את, אני אזכיר ראש ממשלה שגר כאן. פה מעלינו במעלה השביל יש את בית לוי אשכול,
שאפשר גם כן להגיע, לבקר בו. יש שם גם משחקים לילדים ודברים, אז אני אומר, גם כן יכול להשתלב בשכונת סיור בשכונת רחביה, בית לוי אשכול. עונים כאן במדרגות. מה זה? מנחם בגין הסתתר פה. בסדר? הוא הסתתר, ולאחר מכן הוא גם היה לו פה מגורים. אז בית לוי אשכול שהוא אתר שאפשר לבקר בו. ודבר אחד קטן כדי לסגור, בין כל אנשי תור הזהב בספרד יש פה עוד רחוב שנקרא רחוב מנחם אוסישקין. איך מנחם אוסישקין כתור לכל אנשי תור הזהב? ובזה אני מסיים. מנחם אוסישקין גר באזור רחוב הנביאים, רחוק מכאן, אבל כשהנציב העליון הבריטי מחפש איפה לגור בירושלים, הוא מתלב מהבית של מנחם אוסישקין ואומר לו, לך תמצא לך בית אחר. מנחם אוסישקין עובר לגור ברחוב שמואל הנגיד, שנמצא כאן בירושלים. לרגל יום הולדת 70, אני זוכר נכון, של מנחם אוסישקין, אז מוקיריו כנראה בעידודו מחליטים לקרוא לרחוב שבו הוא גר עוד בחייו על שמו, וכך רחוב שמואל הנגיד נודד להיות רחוב עובר להיות רחוב אוסישקין. והרחוב שהיה שמואל הנגיד בעצם עובר להיות רחוב אחד מאחורי רחוב קרן קיימת, וכך רחובות לאט לאט משנים את שמם. אגדה אורבנית שאני שלול פה את קיומה מספרת שרחוב מנחם אוסישקין היה נכנס תחת רחוב יהודה הלוי, ולכן גדול משוררי ספרד, אין רחוב על שמו ברחביה, כמה שהיה מתבקש, אין רחוב על שמו היום ברחביה. השדרה הראשית, בדיוק, אני אומר, זה לא מנחם אוסישקין. אז אני אומר, הרבה מספרים שמנחם אוסישקין בא ודחק את רבי יהודה הלוי. אז זה לא הסיפור. רבי יהודה הלוי בעצם יוצא מרחביה בגלל מישהו אחר, בגלל יצחק בן צבי, שבונה את הצריף שלו, עוד מקום לבקר בו עם הילדים, ובונה את הצריף שלו, איפה יש מקום לבנות צריף? על השדרה המרכזית, שהופכת להיות סמטה קטנה, אומרים, טוב, זה כבר לא יאה לרבי יהודה הלוי, לוקחים אותו ושמים אותו בכניסה הראשית לירושלים. אבל אז נפטר הנשיא, חיים ויצמן, אומרים, טוב, רחוב הכניסה לירושלים יהיה על שמו. אז לוקחים את רחוב יהודה הלוי, ומעבירים אותו להיות ברחוב של בנייני האומה. אבל אז נפטר הנשיא זלמן שזר. אומרים, טוב, זה יהיה רחוב שזר. אז לוקחים את רחוב יהודה הלוי, ונותנים לו מדרגות בעיר העתיקה. וכך רחוב יהודה הלוי נודד 4 פעמים ברחובות ירושלים, במערב ירושלים, עד שהוא מגיע אחר כבוד אל העיר העתיקה, המדרגות שמובילות אל העיר, אל הכותל. ואולי אפשר לסיים את זה במשפט אחד של רבי יהודה הלוי: ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב. כל עוד הרחוב שלו היה בירושלים המערבית, הוא אכן לא מצא מנוח עד שהוא הגיע אל העיר העתיקה, אל הלב שבמזרח. חברים, חברות, אנחנו יוצאים לרחוב אלפסי, פונים ימינה, פוגשים את הרדק, חוצים את עזה ועולים לכיוון תל אביב. אני יכולה להכניס? ليك ילד بكيتا الف لو عارف نعمل ملك بوك نعمل ملك بوك Amen.
מצוין, בסדר? אז רחביה, קוממיות, תלביה, יש לנו כאן כמה מבנים חשובים שאני לא אתייחס אליהם בהרחבה, רק מצביע עליהם. בית הנשיא, שנמצא לנו כאן, תמיד שמדברים על הפגנות, בית הנשיא בירושלים, זה המקום. מצד שני אנחנו רואים את מה ש... הרבה גלגולים, הכי מעניין מבחינתנו, זה היה בית המשפט של המנדט הבריטי, בית המשפט הצבאי, פה נשפטו אסירי המחתרות בין השאר, בית המשפט הצבאי הבריטי של ירושלים, שוב, בשכונות שקצת יותר, זה היה נקרא אזור ביטחון בית, בין רחביה לתלביה, שכונות של עמידים, לא מקומות שיעשו להם יותר מדי בעיות, בהמשך ון ליר, תיאטרון ירושלים, שלשם אנחנו מתקדמים, בכיוון חורשת הירח, מוזיאון הטבע, זה המשך דרכנו. שירים זה הרחוב שיורד כאן למטה. הוא מכיר את הרחוב? ווינגייט. פלמח? לא, זה לא ווינגייט. לא, ווינגייט זה הכיכר. הרחוב אולי הכי מפורסם בירושלים. באמת, מה זה? לא, זה בטח בלפור. מה זה? חנות ממתקים. לא יודע. אולי שנגרד למטה לעמק רפאים עוד מעט. בסדר, אני אומר, זה רחוב בלפור המוכר, המפורסם, הידוע. בית ראש הממשלה היה פה עד לא מזמן, עכשיו הוא בשיפוצים. מה זה? היום הוא עבר לעזה, זה בית פרטי, זה לא מעון רשמי. הוא מתפקד כרגע כמעון רשמי. בסדר, אז זה הבית ש... מה זה? הכיכר על שמו של וינגייט. הבתים שאנחנו נעבור לידם עכשיו, אלה הם הבתים של הערבים העמידים של ירושלים. איך כל הבתים האלה ואחרים? הערבים העמידים של תלביה שנמצאים כאן מסביב, ששוב כמובן אחרי שהם יוצאים מקווים לכם את העצמאות ומתחילים לאכלס אותם במשפחות אחרות שנכנסות כאן לשכונה. אנחנו שוב ממשיכים לכיוון תיאטרון ירושלים. העצירה הבאה שאני אעשה, ראיתם את השלט הגדולה, תהיה באזור בית הנסן אחרי התיאטרון. פה למטה, לשמה. זה ז'בוטינסקי, הוא מוביל לכיוון משכנות שעננים, משה, גן הפעמון, בסדר? זה הירידה לשמה. אנחנו בתלביה למעלה. אני ממשיך. הוא הבניין של משפחת מאס. הבניין הזה שימש הן כבית מגורים והן כהוצאה לאור. לאבא ראובן מאס היו שני בנים, אחד מהם הוא דני מאס. דני עמד, למי שזוכר ומי שלא, עמד בראש שיירת הלמד ה' 35 בחורים שנפלו בנסותם להגיע לגוש עציון. בחבורה הזו היו לא מעט ירושלמים, בחורים ירושלמים. דני היה המפקד שלהם, הוא נפל שם. אחיו ימין הוא התמחה בתחום ביטחון, הוא היה פרופסור. המשפחה עברה לנווה שאנן, חתי. אבל לנווה שאנן שבחיפה, והאבא עבד במכון שלוש, מה שקרוי רופל היום. למה יש שלושה ילדים, אחד מהם אורן. אורן הוא קיבל ידיו את הניהול עוד בחייו של הסבא, הוא קיבל ידיו את הניהול של הרצת קרוי. מנהל את הרמיון. סליחה? מנהל את זה עד היום. אז אני אספר לכם איזושהי אנקדוטה מעניינת. הייתה בבניין ספרייה מאוד עשירה של הסבא, סבא ראובן, ויום אחד אורן אמר לי, בוא נראה לך משהו, ואז הוא הוציא
ספר עבה, דמוי תנך, שאת שתי הכריכות קשרו סרוכים, שני סרוכים, ואז הוא פתח את הסרוכים, והספר הוא ספר ריק, זאת אומרת, הספר היה למעשה דפים לא מודפסים, כאשר החלק הפנימי של הספר היה כאור, כלומר חתוך מבפנים, וסיפר לי, לא לאקדח, סיפר לי ששם דני הסתיר, זה הסליק שלו לרימון, וככה זה המצוא בתוך הספרייה המיוחדת. לרימון, לרימון. הרי כל שנה אורן עושה סיור בעקבות הלמדי, כיום הוא יוצא את זה בדרך כלל במושב זנוח. כן. במושב זנוח עד בדרך כלל המחסום. הוא עושה את זה בדרך כלל בשבוע של של הלמדי. כן. והוא גם היה, הוא הציג גם את הספר הזה שאתה מדבר עליו עם כן. עם הסליק. כן, כן. כן. אנחנו בילדותינו, יצחקי שהוא כאן, ואני היינו שומעים הרבה מאוד סיפורים מהאימא שלנו על הלמדי, אימי לידת מאה שערים, כי בילדותה עברה חוץ לירושלים, והרבה הרבה סיפורים על הלמדי היו. אפשר לעשות הרבה דברים, אנחנו לא עושים כאלה דברים. למה? יש טכניקה אפשר. אם שמים גדר כדי שלא ניכנס, זה לא שלנו, אנחנו לא נכנסים. בסדר, אז אני אומר, בעצמי מעניין אותי מה בדיוק הזה החדש, אני מברר מתי פתוח, מתי לא. אפשר לעלות למעלה בדרך כלל ולהסתכל על כל הגן והמרחב מלמעלה. מה זה המקום שבו אנחנו נמצאים? זה גן פתוח, לפה אין שום בעיה להיכנס, לשבת, כמו שאנחנו נכנסנו עכשיו. חוץ מזה יש פה גם בית קפה קטן וחמוד, למי שאוהב. מה זה? לשתות קפה וכזה גיל. זה גם לא בטוח שחלטו דקה. בסדר? יש לו כשרות של צוהר. זה לא מתאים להם. מה זה? לא מתאים? אני לא אומר. כשרות של צוהר. עובדות, בסדר? גם במוזיאון ישראל זה כשרות של צוהר. גם במוזיאון ישראל זה כשרות של צוהר. אז יש קפה, אבל הדבר המרכזי שיש כאן, זה הבית שנמצא מאחורינו. הבית שנמצא מאחורינו היום הוא משמש חצי מוזיאון לאומנות, חצי מוזיאון למה שהיה בו פעם, ומה שהיה בו פעם, המקום הזה נקרא בית הנסן. מה זה? בית הנסן. הנסן, מצלצל לכם מוכר? זה שם של... ילדים. אין, נכנסו פנימה. לא להיכנס. יאללה, ילדים, תבואו לפה. הלו, כל הילדים. מי זה? הלל, לצאת מיד משם. בפנים. פה הכניסה. תשאלו אותם בכניסה, כן. מה זה? זה שם של מחלה. מחלה? קוראים לה מחלת הנסן. מה זו המחלה הזו? מה זו מחלת הנסן? מה זה? זה צרעת מצוין. מה שהכרנו כשנים כצרעת, היום זה כבר נחקר ומכירים, מחלה זיהומית, יש לה טיפול. בעבר לא היה לזה טיפול. זאת הייתה מחלה מאוד מדבקת, מחלת הנסן בשמה המודרני, או פשוט צרעת. צרעת. כלומר, חברים חברות, הגעתם לבית המצורעים של ירושלים. מצורעים בירושלים היו כמו בכל עיר, בטח בערים מזרח תיכוניות. פשוט הייתה מחלה מאוד מדבקת, והמצורעים היו יושבים בשערי העיר, לא תמיד היו מסכימים להכניס אותם פנימה. לעבוד הם ודאי לא היו יוכלו לעבוד, מקבצים קצת נדבות אם מישהו העיז להסתכל לכיוונם. תשבו, אנשים עם מחלה, זה נראה מגיל, זה מחלת אור כזאת, ומחלה מאוד מדבקת גם. אנשים היו מתרחקים מהם, לא רוצים להתקרב אליהם, עם כל הקונוטציה, עם כל ההקשר, גם שאומרים על מישהו שהוא מצורע, אנחנו יודעים מה זה אומר. ישר זה מתכתב לנו, זה משהו בצד, מגעיל כזה. מי שהתחיל לדאוג למצורעים היו השלטונות, שהבינו שאי אפשר ככה שמצורעים יהיו בשערי העיר. זה לא יפה, זה לא מכובד, זה יכול להפיץ את המחלה.
והם בנו בית מצורעים, אני אומר בית מצורעים, בית הסגר, בתנאים מתחת לכל ביקורת, במורדות של ירושלים בנחל הקדרון, ליד ביר איוב, למי שמכיר, אזור כפר סילואן של היום, בואו שם איזשהו בית מצורעים של היום. הכנסייה המורבית, המסדר המורבי, זה בעצם הכנסייה הצ'כית, אלה שחבל מורביה, שפעילה בירושלים במאה ה-19, דרך אגב, את המגדל הזה בנה בשיתוף אומן צ'כי, אומן ישראלי, שבונה מגדלים ברחבי העולם, ולמגדלים האלה יש שמות של נשים. אני לא זוכר איך קוראים מגדל הזה, נראה לי דבורה. נראה לי קוראים לו מגדל דבורה, אבל... מה זה? כל מקום, לפי השם שלו. לפי א', ב', זה המגדל הרביעי בסדרה. זה צריך להיות שם של אישה שמתחיל באות הרביעית בישראל. זה... מה זה? היא הגיעה זמן לתת מקום לאילושים. כי האומן בחר לתת את המקום לנשים. רגע, תהיה להם פה עוד מגדלים? מה זה? תהיה להם פה עוד מגדלים? בארץ לא, בונה בעולם. אה, זה בעולם. בסדר? הוא התחיל בצ'כיה ומשם זה, אני אומר, הסיבה שהוא בונה את זה פה, אומן צ'כי שבונה את זה פה, בגלל ש... המקום הזה בעצם נוסד על ידי הכנסייה המורבית, הכנסייה הצ'כית, שמגיעה לכאן ולא לא רואים את התנאים הגרועים שבהם מוחזקים המצורעים, ובונים בית חולים למצורעים. בית מצורעים בתנאים יותר טובים, בתנאים מתקדמים, אבל עם משמעת כמו שצריך. זה משמעת של מסדר נזירי. וצריך להתקבל לכאן, גם אם אתה מצורע, אתה צריך להתקבל לכאן. אם התקבלת ואתה עומד בתנאים, התנאים שלך פה יהיו תנאים טובים. האחיות כאן דואגות להם במסירות, האחיות הנזירות דואגות להם כאן במסירות. ובית המצורעים יש אפילו מעניי ירושלים שרוצים ללכת ולהידבק בצרת כדי להגיע, יש פה תנאים טובים ודואגים להם כאן, עד כדי כך זה הגיע. מצד אחד, תנאים טובים. מצד שני, אתה נמצא פה לבד, אף אחד לא בא לבקר אותך, משפחה, דברים. אתה אפילו לשלוח מכאן מכתבים החוצה, אתה לא בהכרח יכול, תלוי במדיניות באותו רגע, כי זה מדבק, ואתה שולח מכתבים עם חלקיקים של וירוסים. אתם זוכרים מה קרה בקורונה שהיינו מנגבים מוצרים מהסופר שהיינו קונים, נכון? אז שוב, אותם רעיונות, זה בידוד מוחלט מהחברה מסביב. ויום אחד, רבי אריה לוין מסתובב בסיבובי החסד הרגילים שלו בירושלים, והוא פוגש איזושהי אישה שמבין ממנה את הסיפור שהבן שלה נמצא פה, ואומרת שמאז היא לא ראתה אותו, והוא מבין בעצם, אז נופל לו הסימון שיש כאן אנשים, ביניהם יהודים שנמצאים כאן, תחת מסדר נוצרי, אין להם קשר עם אף אחד אחר מבחוץ, כי אי אפשר באמת ליצור קשר, וגם מה שאפשר בביקורים, אנשים מפחדים להגיע לכאן. והוא מחליט להפוך את המקום הזה לחלק ממעגל הסיבובים הקבועים שלו. הוא היה מסתובב בין אלמנות, הוא היה מסתובב בין עניים, הוא היה מסתובב בבתי חולים. רבי אריה לוין, הוא היה הולך ומסתובב בבית האסורים, והוא מוסיף את בית אנסן למעגל הסיבובים הקבוע שלו בשבת. בשבת. מה זה? כן, בשבת. הוא היה הולך ברגל. הרב מרדכי אליהו, כשנולד בנו, הוא ביקש מרבי אריה לוין לבוא להיות הסנדק שלו, להיות הסנדק של הבן. אמר לו רבי אריה לוין שהוא לא יכול לבוא, כי זה בדיוק בשעה שבה הוא עושה את הסיבוב בבית המצורעים. והסיבוב הזה הוא קודש, הוא לא יכול לוותר עליו. אם הוא יוותר עליו, אין אף אחד אחר שיגיע לכאן, שיגיע לפה, בשביל המקום הזה. הוא היה מביא להם מהמשפחות, ומוסר את דרישת השלום, ואת המכתב, ואת הדברים, ומהווה בעצם את הקשר של האנשים האלה עם העולם, והוא... הוא לא פחד מזה שהוא ידבק במחלה? לא פחד. הוא האמין בשם שלו? הוא אמר ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. בזכות האמונה והמצווה שהוא האמין, הוא האמין שלא יקרה לו שום דבר. עוד סיפור אחד קטן לרבי אריה לוין והמצורעים שנמצאים כאן. באחד הימים היה לוויה. היה לוויה ביום שישי של ידידו הקרוב של רבי אריה לוין, אח של הרב קוק.
כן, שהיה פה, היה לו לוויה, ובאמצע הרב אריה לוין הגיע רק לתחילת הלוויה, והלך באמצע. זה היה נראה מאוד מוזר לאנשים, כאילו, לוויה, כבוד אחרון לחבר, לנפטר, הוא חתך באמצע הלוויה. עכשיו, ומישהו אחר כך הלך לראות לאן הוא הולך, וראו שהוא נכנס לחנות הציצים, והתחיל להסתכל על הציצים ולדבר עם המוכר. הציץ הזה גדול מדי, הציץ הזה קטן מדי, אני צריך משהו שאני אוכל לסחוב, לא, זה קטן לי מדי, אני צריך משהו גדול יותר, תשים לי יותר אדמה בהציץ. כל הדיון הזה, אני רואה, מה הוא באמצע לוויה הלך כדי לקנות הציצים? כל הסיפור הזה היה נראה מאוד מוזר, ואז הלכו שאלו אותו, מה קרה? הוא אמר, היום בבוקר, חוץ מחבר שלי שנפטר, נפטר אחד מן המצורעים בבית אנסן. המצורעים תמיד אמרו שלבית אנסן יש רק דלת אחת של כניסה. אין מפה דלת של יציאה. היציאה מכאן היא רק אחרי שהמחלה כבר מכניעה אותך. נפטר אחד המצורעים שהיה כאן. ומה עושים כאשר נפטר מצורע בבית אנסן? לא, קוברים אותו, שמים בארון, קוברים אותו כמו כל מישהו אחר שנפטר. אבל מה עושים עם כל החפצים שלו? כל החפצים שלו מדבקים ושורפים אותם. למצורע הזה היה זוג תפילין. והמנהל של בית החולים אמר שמה עכשיו צריך לעשות? לשרוף את התפילין עם כל החפצים. ורבי אריה לוין הגיע כדי לשכנע את מנהל בית החולים שלא ישרפו את התפילין, והוא הציע, הוא אמר, אני אביא לך עציץ גדול ויפה שיעמוד בתוך בית המצורעים, בפנים, זה לא שאתה מוציא את זה החוצה, ושם באדמה של העציץ תקבור את התפילין, מעין גניזה בעצם הדברים. ומנהל בית החולים הסכים, אבל הוא אמר לו, אני צריך להיפטר מהם היום, אין לי זמן עכשיו להמשיך להתגלגל עם זה. אחרי רבי אריה לוין הבין ש... אין זמן, והלך עוד באותו היום לקנות הציץ שהוא יכול לסחוב אותו מצד אחד, מצד שני מספיק אדמה כדי להביא אותו לפה, לקבור את התפילין של אותו יהודי מצורע שנפטר כאן בבית המצורעים. כיום המחלה הזו היא מחלה שאחרי שהרפואה התקדמה אנחנו יודעים איך לטפל בה. והיא כמעט לא קיימת. היא קיימת במדינות מתפתחות. אין מדינות באפריקה, כל מיני מדינות כאלה היא קיימות. אבל ברגע שמתחילים לטפל בה היא כבר גם לא מדבקת. אז היא לא מסוכנת כמו שהייתה פעם. אתה מתחיל טיפול וזה כבר לא ויראלי, מפסיק לדבק. לכן אין היום בתי חולים למצורעים או דברים כאלה. זה מישהו לבידוד עד תחילת הטיפול, ואז אפשר להמשיך לטפל בו. בישראל מדווחים כמה מקרים בודדים בשנה של המחלה הזו, ולכן המקום מאחורה הפך למוזיאון פתוח לציבור בחוץ, בפנים, זה בתשלום. זה מעניין לראות. מה זה? מעניין לראות כמה. כל הכלים שהשתמשו בהם. בדיוק, אפשר ממש לראות את המוזיאון, הוא גם מוזיאון אומנות ידעים, אבל גם מוזיאון לתולדות בית החולים שהיה כאן, והטיפול במצורעים, והכלים, והסיפורים, והדברים, כל זה נמצא כאן בפנים. שלחתי לכם גם בכישורים, מבט על בית אנסן מבפנים. יש סרטון קטן שעושה את הסיור, כאילו בפנים שאתם יכולים לראות את זה, גם כן כאן בפנים. סיפורו של בית אנסן, בית המצורעים, והצדיק הירושלמי רבי אריה לוין, שהיה הוסיף אותו במסלול הסיבובים הקבועים שלו. איך יודעים? יש לנו שני ספרים מרכזיים שמספרים על הסיפורים על ריאה וריאבים של שמחה רז, איש צדיק היה וצדיק יסוד עולם, ושם אנשים, הוא אוסף את הסיפורים מהאנשים שהכירו אותו, פגשו אותו, ושם הוא אוסף את הסיפורים, הסיפור הזה הוא משם. חברים יקרים, חברות יקרות, אנחנו... מה זה? שירותים שצריך ואנחנו יוצאים... בדיוק באתי לברך ברכת המזון. אז יש לך זמן? יופי, בסדר? אז ואחרי שירותים אנחנו יוצאים למטה, לכיוון עמק רפאים, מתחם התחנה, ולגיא בן הינום. ויש שם המפסקים? ללחוץ עלינו. בגיא בן הינום אנחנו נעשה את הפסקת הצהריים שם. וואי, מה זה? מעריפים בתחנה. ב-11
בית אינסון. התיישבות יהודית מחוץ לחומות, שכונת רחביה. עברנו להתיישבות מוסלמית מחוץ לשכונות, שכונת ערבית, שכונת אלביה. והנה לנו התיישבות נוצרית מחוץ לחומות. כלומר, כל מה שהיה בתוך העיר העתיקה של ירושלים, כל הרבעים, הרובע המוסלמי, הרובע היהודי, הרובע הנוצרי, זהו, זה מגיע לפיצוץ. אין שם מקום יותר, וזה יוצא החוצה. אנחנו מבקשים שכונה יהודית, ושכונה ערבית, ושכונה נוצרית. מסודר לנו, כל אחד לפי הסדר. אנחנו נמצאים עכשיו בלב של המושבה הגרמנית. בסדר? עמק רפאים, נקרא ככה. כבר מהפסוקים על דוד המלך שנלחם עם הפלישתים מירושלים בעמק רפאים. זה הדרך שבאמת מובילה. פגשנו קודם לאיזו עיר? עזה. בסדר? כלומר, עמק רפאים ועזה עם שני רחובות מקבילים שעוד רגע נפגשים. זו הדרך לעזה, לפלישתים. אז זה היסטורית, השם ההיסטורי של עמק רפאים. וכאן אנחנו עומדים מול בתי המושבה הגרמנית, הגרמנים הטמפלרים שמגיעים לכאן במאה ה-19 כמבשרי הגאולה, כמבשרי ההופעה המחודשת של ישוע. בונים את הבתים האלה המאוד מסיביים, עשויי אבן, הבנייה החזקה, המסיבית שמאפיינת אותם, בראש הבניין שנת הבנייה 1874. בוא רגע נמקם את עצמנו, משכנות שעננים, השכונה היהודית הראשונה מוקמת ב-1866. זה אותם שנים בדיוק, בסדר? והנה, ולמטה אנחנו רואים את הפסוקים שהם מצטטים, התיישבות מאוד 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 דתית. מישהו מצליח לקרוא מה כתוב שם? קורא גרמנית בקהל? משהו יעקב, נכון. משהו ישעיהו אמר. אוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב. פסוקים מהתנך, הגאולה, ירושלים, זה מאפיין לנו את המושבה הגרמנית. ומשפט אחרון, עם כל הפריחה הזאת של ירושלים והגדילה שלה, שכונות חדשות, גרמנים, מעצמות אירופה שמגיעות לכאן, תגיע גם הטכנולוגיה. והטכנולוגיה שאנחנו הולכים לראות אותה עכשיו בעיניים, הטכנולוגיה, הרכבת. ירושלים מתחברת אל הרי החוף, אל הנמל, אל יפו. לזה אנחנו הולכים להיכנס עכשיו, פסקת צהריים בתחנת הרכבת. אבל לא השארתי את האוטו פה, השארתי אותו שם. כי פה אנחנו עוד ממשיכים. מתחם של קניות ומקום ונחמד להיות בו, אבל זו היה התחנה, לא סתם התחנה, תחנת הרכבת הראשונה בארץ ישראל, בארץ ישראל כולה. זה הקו הרכבת הראשון. רגע, לא הראשונה הייתה ביחד? זה ביחד, קו מפה לפה, אז צריך שתי תחנות. רגע, מאיזה שנה? למה עשו אותה? אז חלק מהסיפור, לא קרה לכלום. הרכבת הזו
יצא משימוש, תמידים כמה זמן לקחת לנסוע ברכבת הזאת מירושלים לתל אביב? כמה? שעות. ארבע שעות בערך. בסדר? ארבע שעות בערך לקחת. אבל זה היה עכשיו מהר לפעמים. לפעם זה היה מהר, אבל מאז הכל התקדם. והרכבת הזאת עברה גם ליד ירדן. באזורים ליד כפר בתיר למי שמכיר. מה זה? אז באמת עשו רכבת מתקדמת יותר, אבל כי נוסעת ישר, לא בסיבובים, דרך מנהרות וגשרים, את הרכבת החדשה לירושלים אנחנו נראה מחר. מחר נעבור מתחת הגשרים הענקיים של הרכבת החדשה לירושלים, שהיום כמה זמן לוקח לה? 20 דקות. חצי שעה בערך. זה תראו איזה פער. 30 וחצי. בסדר? זה פער גדול. הרכבת הזאת מוקמת ב-1894. זו הרכבת שמוקמת תחת הטורקים. מי שמקים אותה הוא קבלן יהודי. אני אגיד לכם את שם המשפחה, אולי אתם מכירים אנשים. קוראים לו יוסף נבון, שמעתם? אתם מכירים אולי יש? בחצי. רק נבון הנשיא. אבל הכסף הוא של חברה, אני אגיד לכם את השם, אולי תזהו מאיפה המימון. לחברה קוראים חברת אייפל. צרפתים. גם נבון בעצמם יש להם את הצרפוקאיות הזאת, בסדר? אז אני אומר, מבינים? שלטון עותמני, תכנון יהודי, כסף צרפתי, והנה סיפור ירושלמי קלאסי. אז זה הרכבת כאן, היא בעצם בשירות אחרי מלחמת העצמאות בהסכמים, ממשיכים להפעיל אותה. אז היא עוד בשירות, שומרים עליה תמיד כקו גיבוי לתקופה של השלג או יהיה דברים כאלה, היא מפסיקה לעבוד סופית בקורונה. עד הקורונה הקו הזה עוד נשמר בערך, ומאז הקורונה היא הפסיקה לעבוד לגמרי. לא, חברים, אני דבר ש... אחד אחרון. אני חושב שכבר הרבה קודם. לא? היא הייתה עוד הרבה מלכה. כן. לא, עד לפה היא לא הגיעה. לא, במלכה. אבל עד למלכה. באמת, זה קו מדהים. אני לא קו, אפשר מכאן ללכת על גבי המסילה, זה טיילת ארוכה שמגיעה לתחנה במלכה, שהיא היום כבר לא משמשת כרכבת נוסעים עד הקורונה. בשנות ה-70, נכון, אני אומר, תהליכים, בהתחלה מוצאים אותה ממרכז העיר. השתפרנו מאז 1894. השתפרנו מאז 1894, היא גם לא הייתה בקיטור. דבר אחד קטן, אחרון, על הרכבת הזאת היה בה אירוע של פיצוץ תחנת הרכבת. אולי שמעתם עליו, אז אני אומר, העצב מפוצץ את תחנת הרכבת שהיה פה תחת שלטון הבריטי. בפעולה הזאת נתפס מאיר פיינשטיין, שהוא נפצע פה, נמלט למסתור, אבל הבריטים רודפים אחרי שביל הדם שלו, שביל טיפות הדם, תופסים אותו, דנים אותו לגרדום, וכמו שסיפר לנו מנחם בגין עם הרימון בין הלבבות, פה מתחיל האירוע של מאיר פיינשטיין. הוא היה בכלא בירושלים, במגרש הרוסים. אני לא מרחיב בזה, אנחנו רוצים להתחיל להתקדם. אנחנו אומרים גם שלום לאביו, המאבטח שלנו. למה אנחנו צריכים עכשיו מאבטח? עוד רגע אנחנו בעצירה הבאה אנחנו נבין. אני גולש עכשיו למטה לכיווי גיא בן הינום. מה זה? שהרכבת הגיע, כן. מה זאת אומרת?
שגשם שיורד שם, אם מישהו עכשיו שופך שם כוס מים, איפה המים נשפכים? שמה, לנחל רפאים, לים תיכון. אבל אם מישהו שופך כאן כוס מים בצד השני של מעבר חצייה, איפה הם נשפכים? לנחל קדרון וים המלח. אתם מבינים שזה בדיוק האמצע של ההר שחוצה את ארץ ישראל. ולכן ירושלים קמה כאן, זו הדרך הראשית. דרכים תמיד נמצאות למעלה, איפה ששטוח, והן יכולות ללכת בצורה נוחה. אז זה בדיוק המקום, אתם יכולים לקחת כוס מים ולשפוך אותה חצי לים המלח, חצי לים תיכון. כי בן גוריון יזם פה הקמת בית לימוד תנ"ך עולמי. נשאר, היו לו מיזמים מוצלחים יותר בחייו. מה זה? כמה שאפשר. זה דברים על הדרך. היום זה נחשב מוזה פורחת. כמו שמאחוריה, הנה התמונה הזאת שנמצאת לנו כאן, שעוד רגע אולי נראה אותה ונבין מה הסיפור, אבל אפשר פשוט להחיות את העבר מול העיניים שלנו. אז רגע, אני אבקש מכם לעצום עיניים ולדמיין שאנחנו חוזרים אחורה לשנת 1948. והנה אתם פותחים את העיניים ולנגד עיניכם צמד הגנרלים שהם מפקדים על ירושלים במלחמת העצמאות. מצד אחד עבדאללה הטל, מפקד הליגיון הערבי. מצד שני, אתם רואים מה יש לו בעין, מי זה? משה דיין. משה דיין מהצד הישראלי. כן. מואל דיין. מה אתם... אני רוצה את ירושלים, ביתר את ישראל. וגם... יד. צריכים להתקרב. מה זה? לא שמענו? אני רוצה. אני! טוב. אני אשחד אותך. אתה אני? כן. טוב, יאללה, חצי. יאללה. אני תאירה אתיקה. לא. אני תאירה אתיקה. יש לו עין. בסדר. והנה, משרטטים לנו את הקו. תודה רבה למשה דיין ועבדאללה. סואל וסל ו... הקו העירוני. תודה רבה, ובואו נראה מה קיבלנו בסופו של דבר. זה נראה דומה, מה אתם אומרים? זה תוכנית החלוקה? זה לא תוכנית החלוקה, תוכנית החלקה היא דבר שהחליטו עליו באום. זה אחרי תוכנית החלוקה, בסדר? שהייתה את המלחמה והדברים. אז הנה כל אחד מהצדדים, משה דיין מצד אחד ועבדאללה הטל מהצד השני. אתם רואים, לאחד עיניים, לאחד אין שיער, ככה זה, בסדר? מה? הנה, דומה לך, לא? בסדר? אז הנה אנחנו רואים אותם פה, ומה שהם מחליטים זה לחלק את ירושלים לפי המקום שבו כל אחד מהכוחות נמצאים. איך עושים את זה? איך עושים את זה? לוקחים את המפה של ירושלים. אני רוצה לראות, בוא נראה את המפה. ולוקחים מפה של ירושלים, זו המפה של העיר העתיקה, זה לא ממש מפה של ירושלים. כל אחד לוקח טוש ומסמן איפה הכוחות שלא נמצאים. באיזה צבע הטוש? ירוק. ירוק. לכן מעתה ואילך נקרא לזה הקו ה... ירוק. ירוק. מצוין. וזה מה שמפריד בין ירושלים ל... ירושלים. אתם מבינים מה קורה כאן? זו עיר אחת שמה קורה, מה היא הופכת להיות? מחולקת לשתיים. איך אפשר לחלק עיר לשתיים? כמה עיריות יש בכל עיר? אחת. כמה ראשי עיר יש? אחת. כמה... אז באיזה צד יהיה ראש העיר? מה אתם אומרים? זה לא תאיר. למה זה לא תאיר? זו ירושלים! חצו אותה. נו, גם אם חצו אותה לשתי מדינות, זו עדיין עיר אחת. אז בצד שלה... איך חצו עיר לשתי מדינות? איך חוצים עיר לשתי מדינות? אתם מבינים את הבעיה? באמת עכשיו צריך להמציא את הכל פעמיים. כל הדברים שיש בירושלים פתאום צריכים להיות פעמיים. רגע, שנייה. איך אפשר לחצות עיר לשתי מדינות?
זה בדיוק הקומי הגדול. לא, זה עיר וזה מדינה. נכון, לוקחים עיר אחת ואומרים חצי מהעיר תהיה של מדינה אחת וחצי מהעיר תהיה של מדינה אחרת. אבל היא לא מדינה. ואז אם היה עד עכשיו ראש עיר אחד, כמה ראשי עיר צריך עכשיו? שתי מדינות חוצות עיר. נכון, שתי המדינות חוצות את העיר. עכשיו יהיו שני, אם לדוגמה פעם היה בית חולים אחד גדול בירושלים, קראו לו הדסה. נכון? זוכרים שראינו את הדסה שבוע שעבר? כמה עכשיו יהיו הדסה בירושלים? שתיים, היום נראה עוד הדסה, כי אנחנו הולכים לצד השני. יהיה לנו שתי הדסה. אבל שני יהודים. מה זה? אבל שני יהודים. כן, בסדר, יהיה לנו שתי אוניברסיטאות. הכל יהפוך להיות פעמיים. ירושלים תמיד שתיים, כמו שאומר השיר. מה זה? הכותל. את הכותל שאתה אומר מצוין, גם את הכותל היה ניסיון כלשהו להעביר. מה אני מתכוון? האם אפשר לעשות כותל בצד השני? לא, אי אפשר. אבל כשהגיעו אנשים לירושלים ורצו לראות את העיר העתיקה, אם הם היו בצד הירדני, היו הולכים לעיר העתיקה. יהודים יכלו לעשות את זה? לא. ואם הם היו בצד הישראלי, מה היו עושים? הם הולכים ל... איפה מרתף השואה? היו הולכים מסתכלים, או... קבר דוד, קבר דוד שם. הולכים לדגם של... הולילנד. הולילנד! ואז שנכבשו את העיר העתיקה, מאז אף אחד לא הלך יותר להולילנד. מי זוכר מה זה הולילנד? פעם כולם היו הולכים להולילנד, עשו דגם של העיר העתיקה בירושלים, במלון, וכולם היו הולכים לראות את זה. את הכותל עצמו כמובן אי אפשר לבנות בעוד מקום. גם לא לקבר דוד שם. אז היו עולים לקבר דוד, לצפות, לראות, הייתה ציפייה, וככה באמצע העיר הייתה חומה. אתם מכירים אולי שיר שמדבר על זה שיש חומה באמצע העיר? איזה שיר זה? העיר אשר בדד יושבת ובליבה. זה לא רק משה דיין, זה גם להקות צבאיות אני רואה. בדיוק, זה אחרי אני מדבר. בסדר, אז הנה, אז אומר השיר ירושלים של זהב שאתם מכירים? מספר לנו בדיוק את הסיפור הזה של עיר שהיא חצויה לשתיים. עכשיו אני רוצה לספר לכם עוד סיפור. תראו, לחצות עיר זה לפעמים לחצות גם ממש משפחות או דברים כאלה באמצע. שנחצים שם, אבל יכולים להיות גם סיפורים אולי קצת מצחיקים. השאלה היא את מי שואלים. בעתור, חצור איפה בו. אני מראה לכם רגע את התמונה הזאת. אתם רואים מה יש פה בתמונה? קושי וקושייה. איזה סיפור? על הערבייה שהיה... אז הנה הסיפור. כאן יש כמה אנשים. יש פה קצין ירדני. נדגים. יש פה קצין ירדני. אני אומר שכולם יראו. יש כאן, רק תשבו שכולם יראו. יש כאן מפקד מהאום. ממטה משקיפי האום. ויש כאן נזירה נוצריה. שמחזיקה ביד את השיניים התותבות שלה. מה הסיפור היה? היא הייתה במנזר בבית החולים הצרפתי ליד נוטרדם, למי שמכיר, באזור שער יפו. הגבול בין המדינות עבר ממש מתחת לחלון שלה, של איפה שהיא גרה. אתם מבינים? זה הגבול עובר חוצה בתים, חוצה רחובות. יום אחד היא פותחת את החלון ורוצה לנשום אוויר הרים צלול כיין וריח אורנים. והריח אורנים... והשיניים נפלו. הריח אורנים עושה לה קצת אפצ'י, וכשהיא עושה אפצ'י נופלות לה השיניים. הבעיה היא שנופלות השיניים אפשר ללכת להרים אותם, אבל פה נפלו השיניים לאיפה? בצד השני. מה זה הצד השני? זו מדינה אחרת, זו מדינת ירדן. מה עכשיו צריך לעשות? אז האב המנזר התקשר לצבא, הצבא התקשר לאום, האום התקשרו לירדן, והירדן אמרו, טוב, אם זה הסיפור, אנחנו מוכנים, אבל שלא תעשו לנו איזה קטע, שהם לא מנסים לעשות איזה סיור בשטח שלנו ככה בלי זה, רק בליווי של האום ובליווי של קצין שלנו. וכך יוצאת המשלחת המכובדת הזאת, כדי להציל את השיניים של הנזירה הזקנה שנפלו אל הצד השני. והנה צילום... צילום סיום המבצע המוצלח, הצלת השיניים בצד השני. אם אתם רק יכולים לשים לב, יש רק בעיה אחת בתמונה הזאת. איזה שיניים? של הנזירה יש שיניים. היא גם מחזיקה שיניים, וגם יש לה שיניים בפה. אז יאללה ספר, אז מה עשתה את כל הבלגן? הנזירה תרזה כל כך התביישה מכל הבלגן שהיא עשתה, שהיא לא הסכימה להצטלם.
זה חברה שלה מצטלמת במקומה ומחזיקה את השיניים שלה. אז אני אומר, כל מיני סיפורים כאלה שמתרחשים ליד הגבול, לפעמים אלה יכולים להיות סיפורים קצת מצחיקים, לפעמים אלה יכולים להיות גם כל מיני סיפורים של יריות, של כל מיני פיגועים שיש מהצד השני הירדני. זה מה שקורה במשך 19 שנה. עד מתי? מתי הכל משתנה? באיזו מלחמה? מלחמת ששת הימים, מצוין. במלחמת ששת הימים, אני כבר מסיים, במלחמת ששת הימים, הכוחות של... אין לך בטור, ברחוב שחצו אותו, שמו את השירותים באמצע. גם כן סיפור. נכון, גם כן פה מעלינו. כוחות של חטיבת הראל, ושל חטיבת הצנחנים, ושל החטיבה הירושלמית, אתם רואים אותה פה? אנחנו באנדרטה פה של החטיבה הירושלמית. מי שרוצה לראות שילך לשם ויקרא, יש שם את השמות. את השמות? עוד רגע, אני אגיד לך איזה שם לקרוא. החטיבה הירושלמית מגיעים ומשחררים את הצד השני של ירושלים. וזה המקום שאנחנו הולכים אליו עכשיו. הולכים לחצות את מה שהיה פעם החומה הזאת שהפרידה בין שני חלקיה של העיר ירושלים. הולכים אל הצד, אם ירצה, מזרח ירושלים. צד שהוא יותר ערבי. סיפור אחד קטן, כי אם רוצים את השמות, על הרחוב שבו אנחנו נמצאים. מישהו ראה איך קוראים לרחוב? המפקד. רחוב המפקד. פייקס. מי הוא היה המפקד? אתה יכול לקרוא את השם השני מלמעלה? מיכאל. השם השני מלמעלה? מיכאל פייקס. צד שמאל. מה כתוב? מיכאל פייקס. צד שמאל. מיכאל פייקס, מצוין. חברים יקרים. מעלינו נמצאת שכונת הבוטור ומעליה שכונת ארנונה. ארנונה נקראת על שמה של הילדה הראשונה שנולדה בשכונה, הבת של בן ציון לוריה, חוקר ארץ ישראל. שוב פעם יום אחד הוא פותח את החלון, רואה את הירדן, ים המלח ואת נהר הארנון נשפך לתוכו, ואז מבשרים לו שנולדה לו בת. הוא אומר, וואי, יש לי רעיון, איך אני אקרא לה? איך אני אקרא לה? ארנונה. ארנונה, על שם הארנון שנשקף מהבית. תושבי השכונה כל כך מתלהבים שהם מחליטים לקרוא לכל השכונה כולה ארנונה, על שמו של נחל ארנון והילדה הראשונה שנולדה שם. לימים ארנונה גדלה ומתחתנת עם מיכאל פייקס. מתחתנת עם מיכאל פייקס, שהוא עולה בדרגות במילואים והוא המגד של גדוד 163 בחטיבה הירושלמית. ספר את הסיפור בקצרה, כמה ימים לאחר... אתה יכול בערכה כדי שנשם קצת. לא, אבל יש לנו עוד לאן להגיע. בסדר? כשפורצת מלחמת ששת הימים, חטיבה ירושלמית היא החטיבה הראשונה שנכנסת לקרבות. הצנחנים נמצאים בכלל איפשהו במצרים. מי שנלחם פה זו חטיבה ירושלמית. מיכאל פייקס יוצא בראש לוחמיו, בראש הגדוד שלו. מה זה? לא נכון? נדבר על זה אחר כך. חטיבה ירושלמית נכנסת ראשונה למערכה כאן בארמון הנציב. הם אלה שנכנסים ללחימה בירושלים. מיכאל פייקס, מפקד הגדוד, יוצא מביתו שנמצא בשכונת ארנונה ועושה כמה צעדים. זה כמה צעדים כדי להגיע אל החזית עם הגדוד שלו, והם נכנסים לאבו תור. באבו תור בעמדת אריה הוא נכנס עם הקמן שלו לעמדה ירדנית שכבר נכבשה. בתוך העמדה נשארו שני חיילים ירדנים, שני לגיונרים, אחד מהם מקדים אותם, פותח באש. מיכאל פייקס נפגע מהירי הזה במרחק מאות מטרים מהבית שלו. תבין מה זה לחימה על הבית של חטיבה ירושלמית, והוא נהרג פה. הוא הדרגה הבכירה ביותר שנהרגה במלחמת ששת הימים בכל החזיתות כולם. ועל שמו נקרא הרחוב הראשי של אבו תור שמקיף אותו, רחוב המפקד. 7 שנים לאחר מכן, הבן של ארנונה ומיכאל ייהרג במלחמת יום כיפור בתל סאקי. מה, עדיין לא היה מלחמת יום כיפור? אבל מלחמת ששת הימים לפני מלחמת יום כיפור. כמה שנים לאחר מכן, בן נוסף נהרג בתאונת צניחה, ועוד בת נפטרה מסרטן. ארנונה גזרה על עצמה שתיקה עד כמעט עד סוף ימיה. נותרה לה בת אחת שהייתה אומנית, תמר פייקס. כשהייתה כבר מבוגרת היא עשתה עליה סרט שמספר את הסיפור והדברים, וכמה ימים אחרי שסיימה לראיין אותה, אז ארנונה נפטרה בסיבה טובה, אבל עם סיפור מדמם שכולנו
שוב, כמה סיפורים כאלה שמלווים אותנו בכל מיני הקשרים. היא לא הסכימה להנציח, אחרי זה המפקד ולא בשם שלו. מה זה? היא לא הסכימה הרי להנציח. היא לא הסכימה, אני אומר, היא גזרה אז משתיקה לגמרי, כן, שהסיפור יהיה משתק, לא יקיים. גם לא התנה להנציח. גם סביב ההנצחה, מי שכן מוביל חלק מההנצחה שלו, תמר פייקס, הבת שלה, היא זאת שמובילה טקסי יום הזיכרון האלטרנטיבי, מה שמכנים אותם בכל מיני הקשרים. כאומנית, אז בצפירה היא עומדת על הראש וכל מיני דברים כאלה, כחלק מהזיכרון. מה זה? היא גם הראשונה שעלתה לקבר של אבא שלה. כן. למה? כי היא מתמודדת עם השכול, אבא שלה ואחים שלה, בדרך משלה, כל אחד לדרך שבו הוא מתמודד עם האובדן של הקרובים שלו. אז זה ככה רק בקצרה, כי הזכרתם את השמות. רחוב המפקד, מיכאל פייקס, שכונת ארנונה. אנחנו ממשיכים, שכונת אבו תור, שהיא עצמה הייתה שכונה מחולקת, גבעת חנניה למעלה, אבו תור למטה, ממשיכים בדרכנו למורד גיא בן הינום, שממש מהווה לנו את הגבול. הר ציון נמצא מעלינו, אנחנו רואים את קבר דוד שמבצבץ לנו פה, וכנסיית דור מציון על הר ציון שנמצאת בשטח הישראלי. אתם רואים את הר ציון? שזה שנמצא שם למעלה, שזה שטח ישראלי. פה אנחנו נמצאים בדיוק על הגבול של שטח ההפקר, שטח ירדני כבר, כי הבתים האלה הם כבר ירדנים. ואנחנו ממש נמצאים על קו הגבול, שהר ציון מהווה מעין מובלעת קטנה לתוך השטח הירדני. אנחנו יורדים למטה, הזכרתם את מרכז מורשת מנחם בגין, מקום נהדר, נפלא להיות בו עם ילדים וגם לא עם ילדים, זה פשוט הצד השני של הגבעה, של גבעת התנ"ך, לא ירדנו דווקא, ירדנו מהצד השני. כי היום באנו ללכת. כי זה כמה שעות צריכים להיות רק שם. יאללה, אנחנו... כלומר, שם היה יהודים, פה יש לנו יהודים, אבל כאן אנחנו נמצאים במרחב ערבי. כדי להגיע בצורה בטוחה להר ציון, אחד מהמהנדסים היצירתיים בצבא ההגנה לישראל, אחד המהנדסים היצירתיים בצה"ל, בונה רכבל. אתם רואים את הכבל הזה שחוצה את השמיים? יש כבל באמצע השמיים. הוא בעצם בונה רכבל מהסינמטק, מאזור התחנה, איפה שהיינו, להר ציון. הכבל הזה כל הזמן נמצא על הרצפה, ואם יש צורך אז יש גלגלת שמהר מותחת אותו, ואפשר להעביר עליו ציוד, דברים, פצועים. מה שצריך זה הכבל הזה, שאוריאל חפץ בונה אותו. דרך אגב, ימים אוריאל חפץ קיבל גם פרס ביטחון ישראל על הפיתוחים החשובים שהוא עשה לביטחון המדינה. אפשר לעלות על זה? האם אפשר לעלות על הכבל? אתם זוכרים מישהו שעשה את זה, מבוגרים? היה משוגע אחד בשנות ה-80. פיליפ, בסדר? פיליפ פטי מגיע לכאן, לוליאן ידוע. שלחתי לכם את התמונה בקבוצה. אתם יכולים לעלות על הכבל? מה זה? פיליפ פטי מגיע לכאן ובעצם הולך על גבי הכבל. הוא לא שמח על הכבל של צה"ל, הוא פרס כבל משלו אמנם, אבל זה ככה זה היה נראה. על גבי הכבל הזה הוא הולך עם מוט ארוך לשיווי משקל, ובאמצע הדרך הוא הפריח יונה לבנה כסמל לשלום. אז תראו את התמונות אצלכם בטלפון, נכדים תסתכלו גם אצל סבא וסבתא. שלחתי את התמונה לראות אותו תלוי פה בין שמיים וארץ, כשהוא לא קשור לשום דבר. בסדר? כדי שאנחנו נחזור ונוכל גם אנחנו ללכת מעל גיא בן הינום, ממש בימים אלו בונים פה את הגשר התלוי הארוך בארץ. הוא היה אמור כבר להיפתח, זה עניין של... כמה שנים. אמור להיות, מה זה? עניין של כמה שנים. במקרה חבר שלי הקבלן, הוא אמר שזה עניין של שבוע, שבועיים, הם מקבלים טופס 4 והוא נפתח למבקרים חופשי. מילה של קבלן, תוסיפו את החודש, אבל זה פה, אתם רואים, הוא כבר עומד, הם הולכים בלי הבטחה עליו. אחת האטרקציות שגם כן נבנות פה מסביב לירושלים, חוץ מגיא בן הינום, מקום נחמד, דברים וכאלה,
אז אחד הקשיים הגדולים היפהפיים. ומה זה זה? מה זה? זה פוסט. אנחנו ברחב שלם שנקרא גן לאומי סובב חומות ירושלים, שמי שמתפעל אותו זה עיר דוד. אז יש פה את הפארק של גיא בן הינום, ויש פה קירות טיפוס, ויש פה חווה שעושים בה כל מיני, גם סיורים, גם אירועים, גם דברים. הכל נמצא פה, שילוב של הכל ביחד. טבע עירוני, משמש לכל מה שצריך. זוהי בריכת השילוח. זה לב, ופה נשפכת הנקבה. היא נשבחת מכאן, אנחנו לא יכולים להיכנס. ומעלינו אנחנו רואים את המבנה הארוך, נכון? למה יותר להיכנס? חומת העיר העתיקה. למה יותר להיכנס? חומת העיר העתיקה מעליה בית ספר הרובע, ומצד ימין ישיבת פורת יוסף. ממקם אותנו? נהדר. עכשיו רק שנבין שוב פעם, שאומרים העיר העתיקה, תמיד אנחנו חושבים על מה שקורה בחומות בפנים, אבל העיר העתיקה של דוד, של שלמה, מה זה העיר העתיקה הזאת? כאן, מה שהיום זה מחוץ לחומות. ננסה לעשות בזה יותר סדר בצל, רק מבחינת איך שאנחנו רואים את הדברים כרגע. אגב, אפשר להיכנס לברכת השילוח? לא עכשיו. כן, לכן אני אומר, עכשיו אנחנו לא יכולים גם זמן, גם אנחנו צריך לשלם על זה במקום אחר. זה לא המסלול שלנו היום. מחר אבל יהיה לנו ברכה לשחות. דיב, לפני שאנחנו יוצאים, אני רוצה להגיד כמו גן עדן, אבל לא נעים לי להגיד את זה אחרי שהיינו בגיא בן הינום, אז זה יהיה קצת מורכב. אתם יודעים שגיא בן הינום שעברנו בו הוא בעצם המקור למה שאנחנו קוראים גיהנום. גיהנום, זה משהו. ולמה קוראים לזה ככה? גיא בן הינום זה שם מקראי, אולי אפילו שם של מישהו, הגיא של בן הינום, או משהו כזה. זה שם שנמצא בירמיהו, בירמיהו מתאר. אני מנסה לתפוס כמה שיותר. בסדר, מי שברגיש שלא זה, אז יש עוד מקומות להתפרש. רק רגע, ילדים, בואו, ילדים, אתם שותים קפה, ילדים, או מה תרצו גם סיגריה. ונרגילה, נרגילה. בואו לכאן, בואו לכאן. אנחנו נדבר כמה דברים לילדים. ירמיהו מתאר מה קורה בגיא בן הינום. בזמן בית ראשון, ומה שהוא מתאר שם, את התופת אשר בגיא בן הינום. עבודת המולך, אתם יודעים מה זה מולך? כן, אני יודע. זה העברת הילדים באש. הבנתם? זה סוג של משהו לא כל כך נעים לילדים. עבודה זרה. עבודה זרה שבהם מעבירים את הילדים באש, זה נקרא תופת. מסבירים חז"ל בגלל התופים, שעשו הרבה רעש עם התופים, שלא ישמעו אותם. אני מקווה שאתם לא מרגישים שהיום היה לכם חם כמו באש שעברנו בגיא בן הינום. מה זה? היה חסר תופים. בסדר, אז זה גיא בן הינום, שאם אני אסתכל רגע על המפה, בסדר, ראינו את גיא בן הינום, הוא בעצם היה לנו כאן. זה המקום הזה שאנחנו הסתכלנו עליו פה, זה האזור של גיא בן הינום. ואנחנו נשפחנו לתוך הנחל הזה, הוא נחל קדרון, שהוא הנחל שבתוכו אנחנו נמצאים. בטח, לשחות כמובן, בסדר? זהו, שזהו נחל קדרון. עכשיו, נחל קדרון, חברים חברות, תמיד היה גבולה של ירושלים. זה הגבול. מפה מעלינו זו ירושלים. לא משנה אם זה ירושלים של עיר דוד שראינו שנמצאת למטה, זו תהיה ירושלים הרומית והביזנטית שתהיה יותר למעלה. תראו איזה נחל עמוק, איזה מצוקים יש לנו כאן. זה תמיד היה הגבול של ירושלים, ואם זה הגבול, מה יהיה מעבר לגבול? בית קברות, מדבר, נכון? זה מה שיש מחוץ לעיר. זה בדיוק מה שאנחנו רואים, בית הקברות העתיק ביותר בארץ, אולי בעולם, מבחינת תפקוד. ראינו בדרך קברים, אתם רואים שם את הפתחים של המערות מימי הבית הראשון, 1000 לפני הספירה, ועדיין קוברים כאן. זה בית קברות שמתפקד כבר כ-3,000 שנה, שנמצא מחוץ לגבולה של ירושלים. נחל קדרון תמיד מהווה את הגבול, ויהווה גם סמל לכל מה שתמה, לכל מה שרע, כל מה שצריך לזרוק מהעיר, לאיפה יזרקו אותו? לנחל קדרון. שירצו לבאר עבודה זרה, לנחל קדרון. שירצו לשלוח קורבנות שעבר זמנם,
לנחל קדרון. נחל קדרון בעצם מהווה לנו את הגבול של ירושלים, כשאנחנו עושים סיבוב מסביב לירושלים, הנה אנחנו עכשיו מרגישים ממש את התנועה הזאת, שהגענו מהמערב, עלינו אל ירושלים שערים סביב לה, והגענו לקצה. זה נכון שהיום השכונות ממזרח לנחל קדרון הם עדיין ירושלים. שכונת עטור, סילואן, ועד למעלה יש לנו את היישובים, את השכונות היהודיות גם, של גבעה צרפתית, בית אורות, אבל מבחינת העניין, אנחנו מבינים שזה, שירושלים הולכת וגדלה, ובולעת את בית הקברות שלה. בסדר? אז זה מה שאנחנו רואים כאן, אלה הם הנחלים שמהווים את גבולה של ירושלים, הנחלים העמוקים, גיא בן הינום ונחל קדרון, והנה אנחנו רואים את ירושלים העתיקה שנמצאת כאן מעלינו. בין כל הקברים האלה שנמצאים כאן, אני רוצה להתמקד בכמה קברים. במערות שנמצאות שם למטה, באחת מהם נמצא כתובת. המערות האלה בעצם היו מגורים. כפר אני שמעתי על הכתובת הזאת. על הכתובת הזאת? מה שמעת עליה? זה היה בבית של כהן, לא? זה מישהו כהן ש... אני יודע למה אתה מתכוון, זה לא זה. זה בכלל כבר זה. לא, זה לא מה שכהן, אני אתם מדבר על משהו שנמצא בגבעת המבטר. בסדר, אבל כאן בעצם במערות האלה גרו בדואים. הבדואים שהפכו לימים להיות הכפר סילואן. סילואן משמר את שמו כשילוח. זה מחוץ לעיר, אתם זוכרים. זה מגורי בדואים שגרו כאן במערות. ומי שמגיע לגור כאן איתם במערות היו התימנים שמגיעים מכאן ולא מקבלים אותם בתוך ירושלים, כי מי זה האנשים האלה שנראים קצת כמו ערבים? מה הם מספרים שהם יהודים? קהילה יהודית בירושלים לא מקבלת אותם, והם גם כן נשלחים לכאן, הם מחפשים איפה אפשר לחיות, איפה לגור, ולכן בסילואן מתפתח כפר התימנים, גם כן במקום הזה. איפה זה בדיוק? כל מה שאנחנו רואים, תורת פתחי המערות, אלה מערות הקבורה שלתוכם נכנסים ובתוכם גרים. לא, לא, כפר התימנים יותר למטה. כפר התימנים מתפרס מפה עוד בהמשך, זה מתחיל מפה, מתפרס הכל כלפי מטה מהמקום שממנו הגענו. כל הדרך שעשינו אותה. למה לא מקבלים את התימנים? מה זה? כי הם נראו כמו ערבים, דיברו כמו ערבים, גם ההלכה שלהם, המנהגים היהודיים שלהם, היו יותר מוזרים. דרך אגב, שיודע איזה פרשת שבוע עכשיו? בלק. בלק. אני אתמול מתפלל בבית, יש לי בית כנסת תימני, אני גר בשעריים ברחובות, הכל שם תימנים. מגיע לבית כנסת, אני מעלים אותי לתורה כי אני לוי, אני גם צריך לקרוא, אין הנחות, זה תימנים. ואני מגיע לתורה, עולה לתורה, קוראים פרשת פנחס. למה? כי הם תימנים, הכל אצלהם שונה. בסדר? אז אני אומר, הם מסדרים אפילו את פרשת השבוע, אומרים, כל היהודים בכל העולם קוראים אותה פרשת שבוע, אז לא, תימנים, גם פה, נמצאים בלוז משלהם. אז כל הדברים האלה גורמים לכך שהם קצת פחות יהודים. קשה בהתחלה לתפוס שהם יהודים, לא מבינים מה הם עד הסוף. הם בין יהודים לערבים באיזשהו אופן, ולכן לא מקבלים אותם. יהיו כאלה שידאגו להם, שמואל יבניאלי ואחרים, ידאגו להם, יביאו, יבנו להם בשכונה אחר כך באזור משכנות, ליד נחלאות, אזור רחוב אגריפס של היום. סיפורי סיפורים. אני אומר, לענייננו, מגיעים לפה באיזשהו שלב החוקרים, הארכיאולוגים, האנגלים, הצרפתים, ומעל אחד הפתחי מערות האלה, הם מוצאים כתובת שכתוב עליה, שזה הקבורה של יוד, היי, וו, ואז טיפה מחוק מטושטש, אשר על הבית. הביטוי אשר על הבית הוא ביטוי מקראי שאנחנו מכירים אותו היטב. הוא נמצא בתנ"ך כמה פעמים. שבנה אשר על הבית, הסוכן, כלומר יש לנו את התיאורים האלה. זה מישהו שהיינו אומרים היום אין ראש ממשלה, מנכ"ל המשרד, ראש הממשלה, משהו כזה, בתוך הממלכה של ממלכת יהודה מימי הבית הראשון. והנה נמצא קבר, אבל של מי בדיוק? מי מאלה אשר על הבית? יהוידה, יהושבה, יהורם, יהואחז, אתם מבינים שזה בדיוק הרכיב שנמצא בכל השמות בימי הבית. אנחנו לא יודעים מי זה בדיוק מבין אלה, זה כמו שהיה היום היה מחוק משהו והיה כתוב בסוף אל, מי זה? זה לא מתנאל, ישראל, שראל, פנואל, דביאל, שמואל, זה לא, אבל אני אומר, זה בדיוק הרכיב הזה שהכתובת הזאת שמספרת לנו, אחרי שכתוב גם של מי הקבר, יש כללה למי שיבוא ויפתח את הקבר. אז זה קברים מימי הבית הראשון. פתחו אותו? מה זה? פתחו
חקרו אותו בסוף? נפתח כבר הרבה לפני שהחוקרים הגיעו ומוצאים את הכתובת. זה מימי הבית הראשון. פה אנחנו עומדים ליד קברים מימי הבית השני. קודם ראינו את קבר זכריה, שזה כינוי מאוחר שנדבק בו. קבר בני חזיר הכהנים. זה נשמע לנו אולי מוזר לקרוא לאנשים בני חזיר, נכון? לכהנים. אבל זה פשוט היה שם. כמו שהיום יש לנו המון שמות של אנשים שנקראים על שם חיות, אפילו לא חיות טהורות. מה זה? חנזיר. בסדר, אני אומר, אבל חזיר אנחנו מוכרים את בני חזיר, אנחנו מכירים אותם, שוב, מהתנך. ספר נחיה מתאר את בני חזיר, ככה, לא עם הנון. כי את בני חזיר הנביאים, הנון נמצאת שם, היא נופלת נשילה של נונים. משפחות הכהונה? מה זה? 24 משפחות הכהונה? לא מבין משמרות הכהונה, לא אחת מהמשמרות, אבל מוכרים בני חזיר כאנשים שנמצאים משווי מהעולים מן הגולה. בסדר, אז אין להם בני חזיר, הם לא אחת המשמרות. הם לא יהו יריב, יהו ידע, לא המשמרות עצמם. אבל אני אומר, חזיר זה אולי נשמע לנו היום מוזר, אבל צריך להבין שחזיר זה שמות של חיות. כמו דוב. כמו דוב, וכמו אריה, וכמו זאב. זה שמות של חיות. פעם חזיר היה דבר סבבה לגמרי, זה הייתה עוד חיה. לא חיה כשרה, אבל עוד חיה. כמו דוב. תחת התקופה הרומית, החזיר יהפוך להיות סמל לכל מה שרע. כאשר הסמל של הליגיון העשירי שיחריב את ירושלים ובית המקדש, הסמל שלו יהיה חזיר, ואז זה ממש יהפוך להיות סמל של מה ש... של דבר שמזעזע אותנו כיהודים. אז בני חזיר זה שם של משפחה שנמצאת כאן והקבר שלה, ופה מימין עוד מעט נמשיך ונראה את יד אבשלום. שוב, יד אבשלום וזכריה הם אנשים ממתי? שאבשלום מת? אנשים שחיו מתי? עוד בבית ראשון. ואני אומר שהמצבות האלה הם מבית שני. כי המסורות מדביקות דברים מאוחר יותר. אבל אבשלום היה לפני בית ראשון. נכון, אבל זה מעט שנים לפני, נכון? זה סוף ימי דוד, מבחינה היסטורית זה פחות או יותר באותו זמן. 20 שנה לפה לשם, אבל אתה צודק לגמרי. בסדר? אז אנחנו מדברים בעצם על מצבות שהדביקו להם כינויים מאוחרים יותר. מי נקבר פה ביד אבשלום? אין לנו מושג, אבל זה כמו יסון. אתם זוכרים את הקבר של יסון שהיינו בו? מצבות ענק של עשירי ירושלים שבונים לעצמם יד, או בלשון אותה תקופה, בונים לעצמם נפש. זה זיכרון, אותו אף אחד לא ישכח עכשיו, אחרי שהוא בנה לעצמו כזה גודל של אנדרטה. מאוחר יותר הדביקו פה את השם יד אבשלום, והיו מביאים לפה כל מיני ילדים שלא הקשיבו להורים שלהם, שלא הקשיבו שאני מדבר, היו מביאים אותם לראות מה קורה לילד שלו מקשיב לאבא שלו. אז זה היה הפך להיות גם אתר עלייה לרגל, והיו זורקים עליו אבנים, סיפורי סיפורים על מה שהתרחש שם. מה זה? היו קונים את החלקות האלה בכסף, ומה, אלה שקנו את העשירים? להיקבר במקום. זה מחוץ לעיר, אנחנו לא יודעים אם קנו פה חלקה, כנראה, יש לנו גם קצת יודעים על קניית חלקה, אבל זה היה בין משפחות. אנשים החזיקו בהם, וקבר משפחתי זה לא דבר שאתה מוכר את החלקה שלך, זה ביזיון למכור את חלקת, את החלקה, אבל בכל זאת יש לנו תיאורים פה ושם של מחירה. אני רוצה לסיים בדבר אחד קטן. אמרנו שהדבר הזה להם נפשות. התיאור של נפשות הענק שהעשירים בונים נמצא בכתבי סוף ימי הבית השני. זה נמצא גם בברית החדשה, בבשורות, כאשר ישוע מדבר אל העם ואומר להם במשלים שלו, תראו מה אתם עושים, אתם בונים את הבתים שלכם ומפארים אותם, את הבתים שאתם ממלאים אותם בעצמות, בשביל מה אתם עושים את זה? הבתים האלה שלכם, את בתי הנפש שלכם, במקום לחלק את הכסף לעניים, בשביל מה הדברים האלה? אתם ממלאים את הבתים המפוארים שלכם סתם בדברים טמאים. להבדיל, גם חז"ל מתארים את אותו דבר, והם דנים במסכת שקלים. מה עושים שאוספים כסף ללוויית המת? מה עושים עם הכסף הזה? מממנים את הלוויה. מה עושים עם מותר? קברו, עשו, סדרו הכל, נשאר כסף. מה עושים עם מותר המת? אז יש מחלוקת. יש אומרים מותר המת ליורשיו. יש אומרים מותר המת, בונים לו נפש על קברו. ממה שנשאר, בונים לו נפש. אמר רבן שמעון בן גמליאל, אני מצטט ממסכת שקלים, אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם זיכרונם.
יש אנשים שלא צריכים כאלה מונומנטים כדי לזכור אותם. מה שהם אמרו, נכון, היו לנו רחובות על שמם, כי אנחנו זוכרים מה הם אמרו. הם היו אנשים מספיק משמעותיים כדי לזכור אותם. לא, לפעמים זה אולי עדיף על להשקיע את כל הכסף בלבנות כאלה מונומנטים כמה שהם מרשימים. חברים יקרים, חברות יקרות, אנחנו ממשיכים בדרכנו, עוזבים את המקום הקסום הזה, ויוצאים במעלה נחל קדרון, אולי עמק המלך, החומה של העיר העתיקה, תמשיך ללוות אותנו ממזרח, רק רגע שנתמצא איך הדברים נראים, אני אראה את זה, זה יהיה יותר פשוט, בסדר? זה תיאור של בית המקדש, השני איך שהוא היה נראה, אתם רואים שכותלי בהר הבית הם גדולים מאוד, זה הכותל שלנו, הייתם פעם בכותל? רק זה הכותל מתוך כל אורך החומות של הר הבית. בסדר? זה רק הכותל. אנחנו עכשיו נמצאים בעצם בצד השני. זה הכותל המערבי, אנחנו בצד המזרחי, ובעצם נלך, נמשיך ללכת לאורך כל הקיר הענק הזה, לאורך כל החומה המזרחית של ירושלים. הכותל בעצם מקביל אלינו מהצד השני. של רחוב דרך יריחו, ואני מפנה תשומת לבכם שתראו איזה טיול עשינו היום. התחלנו בדרך עזה, המשכנו לדרך בית לחם, דרך חברון, והנה דרך יריחו. נצטרך לסיים, בסוף זה יהיה כבר ברכבת, נחצה גם את דרך שכם, ובחר יישאר לנו לצאת החוצה עם דרך יפו. ממש סיבוב 360 מסביב לירושלים. מה זה? בדיוק! כמו שמש! לומר לכם שאחד המסלולים, הסדרות, בשנה הבאה, אנחנו עושים שער יפו בירושלים, ושער ירושלים ביפו. בשישה, שבעה ימים, במגמת ירידה... אני. תודה רבה. מה אתה רוצה? אני אעשה לך, מה? תודה. יאללה. חברים, אנחנו מתקדמים עם נחל קדרון, עם עמק המלך. אופו, ושתי אפשרויות האלה חוקרים מציעים אותם. בגדול, אסכולת... ירושלים מזהה את זה כאן, אסכולת תל אביב מזהה את זה בעמק רפאים, זה עוד שיקולים שונים של ארכיאולוגים, למה לזהות את זה איפה? כך או כך היינו היום בעמק המלך, אתם מבינים. מבחינת שילוט, אתם רואים את השילוט עמק המלך, הקוביות האלה שצבועות גם בכחול ומלוות אותנו לאורך הדרך. מה זה? המלך? עמק שבו המלך היה לו את הגנים שלו, חקלאות מחוץ לעיר, מקום נהדר לחקלאות. אני... לא, את חומות ירושלים. את חומות, כן, אנחנו מסובבים אותם מבחוץ. אנחנו לא בדיוק סיימנו לסובב. יש לנו עוד קצת, ואז אנחנו נעבור שביל. תסתכלו על הגידולים הכי נפוצים פה באזור. אני עוד מעט, כשנעצור שוב פעם להוריד את הטמפרטורה, נגיד מילה גם על זה ועל השם הנוסף של המקום שבו אנחנו נמצאים. מי שייך היום? מה זה? מי שייך? כל חלקה פה משהו אחר. חלק של הרבים, חלק של הכנסיות, חלק נפל בין דברים ושל העירייה, היום אלעד. וואו. בו, כל עץ אפילו לפעמים סיפור משלו. למישהו יש לדרמן? נפלדיה. מנחל קדרון, מנחל קדרון לכיוון... לכיוון... הרצופים למעלה, אבל אני רוצה רגע לסדר קצת את כל... מה זה? אין מקום. לא, הוא המדריך ביחד איתי. קומה שנייה, קומה שנייה. אני רוצה רגע לסדר את כל השמות.
שנזרקו פה במהלך הדרך. אמן. אז היה לנו את עמק צורים, דבר ראשון. מעלינו נמצא אתר סינון האפר, שנהדר לבוא לפה גם עם ילדים, מחפירות ארכיאולוגיות. פעם זה היה מהר הבית, היום זה מחפירות ארכיאולוגיות נוספות פה באזור ירושלים. מוצאים דליים על דליים על דליים של אפר, באפר הזה מסתתרים ממצאים קטנים, וזו הזדמנות לסנן את האפר, לעזור לארכיאולוגים ולגעת בהיסטוריה עם הידיים. מטבעות, ראשי חיצים, דברים, הכל נמצא כאן, גן לאומי עמק צורים. אבל למה לקרוא לו עמק צורים? אם שמתם לב, מבחינה גיאולוגית השתנה לנו הנוף. אם עד עכשיו היינו באזור של סילי גיר וקרטון שהיו בהם העיינות שהם מחלחלים, גיר וקרטון, סליחה, גיר ודולומית, שהם מחלחלים ונובעים בהם העיינות, כמו שפגשנו אתמול בעין חינדק, כמו שעברנו עכשיו ליד מעיין השילוח, הר הצופים הוא כבר חבורה אחרת של סלעים, סלעי קרטון וצור. תראו על מה אתם יושבים, על איזה סלעים קשים וחדים. זה לא סלעי גיר, אלה הם אבני צור. מה זה? זה הצבעים. הצבעים האלה, נכון? ולכן אנחנו קוראים לעמק על שם המסלע החדש שנגלה לנו פה, עמק צורים. מחר, ושימו לב, אנחנו נצא מירושלים ונרד שוב פעם לכיוון העמקים הפוריים של סלעי הגיר, ושוב פעם נפגוש מעיין. ולכן מחר, בגדי החלפה, בגדים להיכנס למים, בגד ים, סנדלים, יהיה מקום להתרענן, להיכנס, לשחות. מה זה? לא יודעת לי את כל מה שמה. בטוח שתסתדר. בסדר, אז זה רגע מבחינת עמק צורים. שם נוסף של המקום הזה הוא, איך קראנו לשכונה פה למטה? ואדי? ג'וז. ג'וז. מה זה ג'וז? אגוז. מה זה? לוז זה שקד, ג'וז זה אגוז. בסדר? ואכן אם תפתחו מפות ישנות של ירושלים, לא יפתח שמעתי, שינו את בעברית וקראו למקום הזה נחל האגוז. זה שמו, אבל הג'וז פה במקור הוא לא באמת אגוז, על אף שאכן יש פה אגוזים גם פה ושם. המקום הזה מגיע מהשם מהמסורת הנוצרית. מה זה? אגוז מלך. בסדר? זה מגיע מהמסורת הנוצרית שזיהתה במקום הזה את עמק יהושפט. בספר זכריה מתואר שבאחרית הימים אז אלוהים ירד על הר הזיתים ונבקע לשתיים הר הזיתים ונס חציו ונס גיא ערים אצל עצל, ובמקום הזה אחרי שההר יברח לשתיים אז ית משפט אחרית הימים, והמקום הזה ונאספו כל העמים אל עמק יהושפט. איפה הוא עמק יהושפט? כאן. זה לא באמת שם של מקום, אתם מבינים שזה מקום, שם יהושפט זה שם שהוא טיפולוגי, נכון? הוא מסמל את איפה האל, יהושפט, לשפוט את כל העמים. הנוצרים שהתחילו לזהות דברים שקרו פה או שם וזה, זיהו את עמק יהושפט במקום הזה. הרי זה המקום שאם אני יוצא מירושלים לכיוון הר הזיתים, שפה יעמוד האל והוא יבקע לשתיים, אז המקום הזה הוא עמק יהושפט. ואם זה עמק יהושפט, אז זה יהפוך להיות בלטינית אנגלית ג'ושפט, ג'ושפט, ואז בערבית זה יהפוך פשוט להיות ג'וז, ואז בעברית זה יחזור להיות האגוז. וכך התגלגלנו מדבר לדבר. אבל אני חוזר עכשיו אל השם האחרון שהזכרנו, שהאל יעמוד מעל עמק יהושפט על הר הזיתים. והנה אנחנו פוגשים את השם הנוסף של כל הרכס שנמצא פה מעלינו, שאנחנו קוראים לו גם כן הר הזיתים או הר המשחה. משחה זה בעצם מה עושים? מה? למשוח עם שמן. זה אותו רעיון, הר שיש בו זיתים, שמנים. אתם רואים את זה גם מסביב, זה הגידול הנפוץ פה. אנחנו מתחילים ללכת מזרחה, האזורים יותר יובשניים. המדבר מחכה לנו פה מאחורה, עוד רגע נראה אותו, נהיה יותר יובשני, וכשנהיה יותר יובשני כבר אי אפשר לגדל את הגידולי יער הקלאסיים כמו גפנים, צריכים לגדל גידולים יובשניים יותר כמו זיתים, אזור גידול קלאסי לזיתים, ובעצם כל הרכס הענק שסוגר אותנו הוא נקרא הר הזיתים או הר המשחה. היום אנחנו מכנים את הר הזיתים את אזור בית הקברות, ואת הרכס כאן מעלינו אנחנו מכנים הר הצופים, איפה שנמצאת האוניברסיטה.
למרות שבאמת הצופים ההיסטוריים נמצאים צפונה יותר באזור שועפה, וכל הרכס היה נקרא הר הזיתים. אני רוצה לסיים בפסוק. הזכרנו קודם את אבשלום. זוכרים את אבשלום? מה אבשלום עשה? מרד באבא שלו. מרד באבא שלו, אז מה אבא שלו עשה? נלחם נגדו. נלחם, אבל לפני שהוא נלחם הוא ברח, מצוין. לאיפה הוא ברח? ודוד עולה במעלה הזיתים, כך מתואר. דוד יורד לנחל קדרון, ואז כך מתואר שהוא חוצה את הנחל ועולה במעלה הזיתים עד הראש. מה הכוונה עד הראש? עד המקום הכי גבוה. מהו המקום הכי גבוה ברכס של הר הזיתים? למעלה. פה למעלה, איפה שנמצאת היום האוניברסיטה. כלומר, אנחנו ממש יכולים לסרטט את מסלול הבריחה של דוד מאיר דוד, לחצות את הקדרון ולעלות במעלה הזיתים, המעלה שבו נמצאים הזיתים, עד הראש. האם זה היה בגרם המדרגות שאנחנו הולכים לעלות בו עכשיו? או 20 מטר ימינה או 20 מטר שמאלה? טוב, על זה אנחנו כמובן לא יכולים להתחייב, אבל זה בדיוק מסלול הבריחה הזה. אין הרבה פעמים שאנחנו יכולים לעקוב אחרי דמות בתנ"ך ולראות בדיוק איפה היא עשתה את הצעדים שלה. זה מהפעמים הבודדות, והנה זה המקום שבו דוד בורח מאבשלום, כמו שתמיד בורחים. לאיפה בורחים? כשאתה צריך לברוח, לאיפה בורחים? אל המדבר, אל המערות. יהיה נכון אל דוד שיעלה מפה? אלה יהיו כתות שיברחו לקומרן, שיברחו מירושלים, המורדים במרד הגדול, והמורדים של בר כוכבא ונזירים. הרי המקלט, לא? מה זה? הרי המקלט. הרי מקלט זה מקום ששומר על רוצחים בשגגה. זה לא מישהו שצריך לברוח מהשלטון. זה מישהו שהשלטון מגן עליו. אתה צודק מאוד, זה מאוד דומה. אבל ההבדל הקטן הוא האם זה מישהו שהשלטון בא ושומר עליו ואומר לו תהיה פה, לא יעשו לך שום דבר, או דווקא מישהו שצריך לברוח מהשלטון. אז הוא בורח ממקומות היישוב, וזו הדרך שאנחנו הולכים לעשות אותה עכשיו. הדרך מירושלים החוצה לכיוון המדבר, גרם המדרגות שיעלה אותנו אל ראש הר הצופים. יאללה. זה מעלינו, פה אנחנו רואים את האוניברסיטה העברית. מולנו זה בניין הרוח, הבניין החדש של האוניברסיטה, ולמעלה מבצבץ המגדל הבולט של האוניברסיטה, והעיר כולה. אני לא עובר עכשיו ומראה את הבניינים בעיר, אבל כן אני אצביע על כמה דברים מרכזיים. מצד שמאל אנחנו רואים את המרחב של העיר העתיקה, מעליו מבצבץ לנו מגדל הגלגל למעלה, זה עמקה, ומשמאל המבנה הארוך זה מלון המלך דוד. מתחת מלון המלך דוד רואים שתי כיפות כסופות. זוהי כנסיית הקבר, הרובע הנוצרי. אם אנחנו הולכים משם עוד קצת שמאלה, ראינו את זה תוך כדי עלייה, שתי כיפות לבנות. אלה הם בתי הכנסת הגדולים של הרובע היהודי, בכנסת החורבה וניסן בק, ששיפצו אותם מחדש. ממש בימים אלה מסתיים שיפוצו של בית הכנסת תפארת ישראל ניסן בק, והוא הולך להיפתח לציבור. בהמשך שנעשה את הצעידה ייפתח לנו גם הכיפה החמישית, כיפת הזהב הגדולה, שתסמן לנו את מיקומו של הר הבית. כל המרחב ראינו גם תוך כדי, כל מרחב העיר העתיקה, שמעליו באופק מתנסים לנו הרכסים של דרום ירושלים, הר גילו וארמון הנציב. מצד ימין אני רוצה רגע להצביע על הרכס שסוגר אותנו מצפון. אתם רואים שיש את הרכס שנמצא על רקע השמיים, יש שם שתי אנטנות כאלה בולטות על רקע השמיים, על הרכס, לא בירושלים. ואז אם הולכים קצת שמאלה, יש מבנה עם חלון גדול באמצע. מצליחים לראות על מה אני מדבר? יש כאילו ממש על הגבעה בנויה ברכס האחרון, הרחוק הרחוק, על רקע השמיים, יש כאילו חלון גדול באמצע המבנה. החלון הזה, חברים חברות, זה לא החלון, למי שמכיר, זוהי אנדרטת הרדאר בהר אדר, שאתם מכירים את המבנה שלה. הגיוני, בסדר, זה בעצם הר אדר, יישובי הר אדר, כלומר הדרך לירושלים מעל כביש אחד. זה הרכס של מעלה החמישה,
זה הרכס שבעצם אותו אנחנו רואים, כלומר כבר מחוץ לעיר, הרכס שאנחנו נסיים למרגלותיו מחר, כשנעשה את ההשלמה. מפה אנחנו יוצאים, נחצה את הכביש, נקבל מבט למדבר. נראה את המדבר ושם אני אגיד כמה מילים לקראת הצעידה שלנו שבעצם תהיה להקיף את האוניברסיטה עם כל הנוף של העיר שילווה אותנו מצד שמאל. הצצה מזרחה קדמה למדבר ואז אנחנו עושים את הטיילת שתלווה אותנו מסביב לאוניברסיטה. זה אתה מחזיר לי? כן. תודה. כן. בשבילנו, אנחנו רואים את המבט מזרחה ממש קרוב אלינו, זה עוזעים בערבית המנהיג, לא יודעים על השם איזה מנהיג. מאחוריו אפשר לראות את מעלה אדומים. מעלה אדומים, יש את הבניינים הגבוהים של הכפר הערבי. מעליהם רואים את מעלה אדומים. איזה יישוב כזה שקרוב אלינו? הקרוב פה מתחתנו ממש עזאים. אז יישוב ערבי. יישוב ערבי. בסדר? אנחנו רואים את עזאים, מאחוריו מעלה אדומים. אם אני הולך שמאלה, אנחנו רואים את האזור של ענתה, ועד את היישובים שנמצאים מעל ואדי קל. ענתות, אלמון, כפר אדומים, אלון, נופי פרת, בסדר? זה היישובים שתלויים שם על גבי הנחל. צפונה אתם רואים כבר את מעלה מחמש, רימונים, עמוק לתוך בנימין, זה מבט צפונה. צד שני כמובן אנחנו רואים את האוניברסיטה, שאותה אנחנו עוד רגע הולכים להקיף. ההר הזה שאנחנו נמצאים עליו, הר המזיתים, הר המשחה, מוזכר במשנה במסכת ראש השנה, שאומרת מאין היו מסיעין מסועות? בירושלים, בבית המקדש, למטה בית הדין, הסנהדרין, היו מחליטים על קידוש החודש, ראש חודש, מה קורה? ואז השאלה היא מאיפה היו מסיעים את המסועות? איך מודיעים על זה לבבל? אומרת המשנה, מהר המשחה לסרטבה. כאן היו עולים בלילות החשוכים, בלילות ראש חודש שאפילו ירח אין, ומרימים לפיד ענק בשמיים, ומזיזים אותו לכל הצדדים, כדי שמי שנמצא שם הרחוק בסרטבה, שנייה, רגע, מי שנמצא שם הרחוק בסרטבה, יראה אותה, את הלפיד ויאותת בעצמו, וכך תוך לילה הידיעות יגיעו לבבל, למרות שאין לא טלפון ולא וואטסאפ, זה אם תרצו אבי הכחול הראשון בתולדות העולם. אתה רואה את ה-X הזה מהאש מולך, אתה יודע שהידיעה עברה, התקבלה, נקראה, אפשר להמשיך הלאה. הבעיה היחידה בסיפור הזה, שלא משנה כמה הלילה יהיה חשוך, אי אפשר לראות מפה את הסרטבה. יש פה רכס שמסתיר לנו, בסדר, אי אפשר הסרטבה, אנחנו מכירים אותה מעל בקעת הירדן, אי אפשר לראות אותה. הפתרון נמצא כבר בתלמוד, הכירו את הבעיה הזאת, זה לא איזה מה שאנחנו גילינו היום, ואומרים שהרצף תחנות שמוזכרות במשנה, מהר המשחה לסרטבה, מסרטבה לגרופינה, מגרופינה לבית חברן, כל הרצף הזה, זה הנונצדיקים, זה הנקודות החשובות, המרכזיות, אבל מדי פעם היה גם כן איזושהי נקודה בדרך, נקודת ממסר כזאת שרואים וכך מעבירים הלאה. הנקודה הזאת שהיא בדרך שמציעים אותה, אנחנו רואים את הכיפה הגבוהה הזאת שממש סוגרת לנו את האופק על קו הרקיע. יש יישוב אחרון, יישוב רימונים, ממינו יש כיפה בולטת על רקע השמיים. הכיפה הזאת, אה? לבן. כן, הכיפה הזאת קוראים לה, לא, אם הלבן זה ליד מצפה חגית, זה בסיס נונמם ישן של הצבא האמריקאי. אחד הלאה, אחד מאחוריה. מה זה? מעמוד התקשורת. בעל חצור. מאחורי עמוד התקשורת? לא בעל חצור, מאחורי עמוד התקשורת זה הרכס האחרון שרואים באופק, יושב עליו יישוב. האחרון האחרון שבצד שמאל יש מגדל מים על רקע השמיים. זה רימונים. מצד ימין יש שם כיפה שקוראים לה קובת ענג'מה. היא ליד היישוב כוכב השחר, בערבית פירושה כיפת הכוכב, קובת הנג'מה, וכשעומדים על קובת הנג'מה, אפשר לראות גם את הסרטבה, וגם פה אתם מבינים, כבר הנה אפשר לראות נקודה אחת, שתהיה הנקודה שתתווך אותנו בדרך. בגלל הסיפור הזה, למצפה שאנחנו נמצאים בו, קוראים מצפה המסועות. על שם המסועות שמפה היו הולכים ומאותתים הלאה, צפונה, קדימה, ואולי גם השם כיפת הכוכב, משהו כזה שמנצנץ, משמר גם כן את השם של אותם מסועות שהיו מעבירים עליו,
ולכן ליישוב ליד גם קוראים כוכב השחר, שם הנג'ם, הכוכב שנמצא אי שם במזרח ומנצנץ. חברים יקרים, חברות יקרות, עם המבט הזה מזרחה אנחנו כמעט מסיימים את היום שלנו, נוסעים את הסיבוב מסביב לאוניברסיטה ונגיע לשער הראשי של האוניברסיטה. זה יהיה כבר ב-4 ומשהו. בואו נגיע לשם ונעשה משאל קטן, האם רוצים להמשיך ברגל לגבעת התחמושת או כבר שם לעלות על אוטובוסים להתפזר לכיוון העיר. זה ייקח לנו את כמה דקות עד להגיע לשם. מחר אנחנו ניפגש בכיכר ספרה, פשוט שביל ירושלים. מה שהוא עושה מכאן, הוא הולך על גבי הקו העירוני, על גבי ציר הרכבת לכיוון העירייה. מרגיש שזה קצת מיותר בשבילנו ללכת את זה ככה בחום, ואני מעדיף להתקדם עם זה הלאה. אז אנחנו ניפגש בכיכר ספרה, ואת התנועה הזאת אנחנו נשלים היום עם הרכבת, או שפעם אחרת. אז ליד העירייה, נכון? ליד העירייה. בשעה? בסדר? 9:30, אותו דבר. איפה כדאי לחיות?